انا مش عارف كده طب كده يستو انجلش ولا نواد سلام عليكم. קוראים לי נוגה, ובעצם ברוכים הבאים להרצאה התשיעית בדאטה, ב-real world data science. גם דוקטור אייל גרוס, חוקר למידת מכונה ואמן ניו-מדיה, יציג לנו ויעביר סדנה בעצם בויזואליזציה של רשתות נוירונים. יאללה, במה שלך. אוקיי, תודה רבה. אני לא הצלחתי לבטל את החדר המתנה, אולי את רוצה לבטל את זה? אני אנסה, כן. אוקיי. טוב, אז שלום לכולם, אני לא רואה אם יש אנשים. טוב, כולם מסתתרים. שלום, אייל. אהלן, בעיקרון אני רוצה שזה יהיה סדנה בחלקה השתתפותית, אז כאילו יהיו חלקים hands on, שאני מקווה שתרצו לקחת בהם חלק פעיל, אז באופן כללי תרגישו חופשי לפתוח מיקרופונים, מצלמות, לשאול שאלות ולהפריע כמה שאתם רוצים, אחרת אני פשוט אדבר שעתיים נונסטופ. אז טוב, בואו נתחיל. מה אתם רואים? רואים בעצם את המצגת. המצגת? לא, סליחה, computers show. מצגת או קולאג? מצגת. נגיד עכשיו רואים את השקף של מישהו יפה? רואים אותך, אוקיי, סבבה. אז זה המצגת, יופי. אז בקיצור, ההרצאה הזאת תהיה על שיטות ויזואליזציה של Machine Learning, במטרה להסביר את משהו לגבי מה שהמודלים חוזים, לנסות להבין למה, לקבל יותר שקיפות visibility into the decisions of the model, ובאמת יהיה חלק hands-on-y שנתנסה עם מחברת שהכנתי ונדבר קצת על כל מיני פרקטיסים שאני ממליץ עליהם, ובסוף תוכלו גם להפעיל את זה על דאטה שלכם ואולי גם על מודלים שלכם ולהוציא heatmap'ים יפים שאפשר להראות ל-CEO שלכם או ללקוחות שלכם. אז אני אייל גרוס, הציגו אותי Machine Learning, אומן ניו מדיה ודוקטור לפיזיקה. אנחנו נתחיל עם אינטרו קצר, אני לא עושה באמת הדיפ לרנינג, קומפיוטר ויז'ן, בטח כולם יודעים כאן. כן, אני רוצה לדבר על החשיבות של explainability ואינטרפרטביליטי, אולי גם שמעתם את זה בהרצאות אחרות, אני אתן אבל דגשים שלי. ובעיקר בהרצאה אני אדבר על שיטות של heatmaps, שיטות של attribution, ספציפית על guided barcrop וגרדקאם, ואני אראה דוגמאות אמיתיות מעולם של הסטארט-אפים הרפואיים, סליחה, ואם יש זמן בסוף אני גם רוצה לדבר על שיטות ויזואליזציה של embedding, וזהו. אז טוב, Deep Learning יודעים, אז אתם יודעים שDeep Learning יש פיצ'רים שנלמדים בצורה אוטומטית, בצורה היררכית, אוקיי, כולם יודעים, וזה כבר דוגמה של שיטת ויזואליזציה, אז אני כן ארשה לעצמי להתעכב, למרות שגם בטח אתם מכירים את העבודה של זיילר ופרגוס, ומה שמראים כאן זה איזשהו פאץ' בצבע מתמונה, רואים את העד שלי? קרן לייזר? כן, רואים. אז זה פאץ' מתמונה, ובאפור, במושגים עממיים, מה שהנוירון רואה, וזה בעצם מה שגורם לנוירון לאקטיבציה מקסימלית, אז מה שרואים כאן זה שככל שמתקדמים ומעמקים ברשת, אז החל משכבה אחת שיש נוירונים שמזהים קווים וצבעים,
בשכבה 2 נוירונים שמצאים כל מיני, מזהים כל מיני תבניות כמו עיגולים ותבניות של קווים וכן הלאה, איך שמעמיקים ברשת מקבלים פאטרנים יותר מורכבים עד בסוף לדברים יותר היי-לבל כמו תוויות טקסט או עיניים או פרצופים של כלבים במקרה הזה. וזו שיטה שאנחנו האמת היא לא נדבר עליה, של activation maximization, ובעצם לראות מה נוירון מסוים מגיב אליו, אבל זה כבר שיטת ויזואליזציה שבהחלט יכולה להיות רלוונטית. ומאז 2013 עד היום הגיעו ועשים את זה דברים מאוד מאוד יפים, ומי שמתעניין, כי אני לא אדבר על זה חוץ מדוגמה אחת, אז אפשר, יש פה מלא דיסטילים שעשו שם עבודה מאוד, מאוד יפה. טוב, computer vision, כולם מכירים? כן, טוב, אז classification, אפשר לעשות object detection, semantic segmentation, אם שלא מכיר משהו, תעצרו אותי, instant segmentation, שזה שילוב של השניים האחרונים, אפשר לדבר על משימות, טוב, יש פה סרטון של instant segmentation, סבבה. אפשר לעשות קפשונינג, לספר סיפור על התמונה, לעשות סטייל טרנספר, נדרג על הסרטונים של סטייל טרנספר. בקיצור, כל המשימות האלה אפשר לדבר עליהן, ואנחנו נתמקד היום במשימה של recognition, פשוט עם התמונה הזאת, וכמובן שגם למשימות אחרות, אולי נדבר על זה קצת בסוף, אפשר ברלוונטי לדבר על שיטות ויזואליזציה עבורם. אוקיי, אז למה בעצם אנחנו רוצים לעשות ויזואליזציה, או להסביר, או לפרש, מה המודל רואה, מה המודל עושה, למה הוא קיבל החלטה מסוימת? אני חושב שיש כמה סיבות. סיבה ראשונה זה דיבאגינג, זה בשלב המחקר והפיתוח. סיבה שנייה זה בשביל לעזור לבנות אמון במערכת, בין אם זה כשאני מוכר את המערכת פנימית או חיצונית, כשאני מטמיע את המערכת. ובסופו של דבר, מה שחשוב בפרודקשן זה שמודל שמסביר את עצמו יכול לעזור בקבלת החלטות, יכול להציע, גם אם הוא מציע משהו לא נכון, אם הוא יודע לתת הסבר, הוא נותן איזו ראייה אלטרנטיבית, זה מה שאני קורא קונטסט, אז זה קצת מביקורת אמיתים, שאומרים לך, טוב, בוא, אני לא זוכר לקרוא את זה במודיעין, בוא תציע לנו את הדעה הנגדית, ונתווכח על זה, וזה יעזור לנו להבין מה נכון. ניפך מסתבר. באופן כללי זה נותן לנו אינסייטס לתוך ההחלטות של המודל, ובסוף יכול לעזור למומחית לקבל החלטה יותר מושכלת. עכשיו, איך שאני סבור, הדברים האלה הם חלק מהאחריות שלי בתור דאטה סיינטיסט, חלק מהאחריות של הצוות דאטה סיינס, לא רק בדיבאגינג, דווקא בהטמעה ובשימוש, ויותר חשוב לי לעשות מודל שמישהו ישתמש בו, מאשר מודל יותר מדויק. ראיתי את זה בהרבה תעשיות שונות, בסופו של דבר, אם לא השתמשו במודל, אז זה לא משנה אם הוא יותר או פחות מדויק ב-5%. מה זה הראשי תיבות? A-F-A-I-A-C? ככל שאני סבור. אנחנו רואים יותר ויותר את הצורך של זה, גם בגלל שיש לנו AI במערכות קריטיות, מכוניות אוטונומיות, מכשור רפואי, נראה קצת דוגמאות תכף, וגם בגלל סיבות של רגולציה, אם זה דברים של פריות, הוגנות, של שקיפות, תקנות GDPR שאומרות שבמקרים מסוימים צריך להיות הזכות לתשאל את המודל למה הוא החליט החלטה מסוימת עבור בן אדם מסוים, נגיד למה הוא לא יישאר משכנתה, או כל מיני חוקים אחרים נגד אפליה, בטח יש עוד מלא סיבות. אוקיי, השיטות שאני אדבר עליהן היום הן שיטות סופר בסיסיות ופשטניות, והרבה פעמים הן לא עובדות, או נותנות תוצאות שהן שטויות, או דברים מפוקפקים, או דברים שנתונים לפרשנות, או תוצאות מטעות, אוקיי? ויש מאמרים שלמים שמבקרים את השיטות האלה, אני למשל ממליץ על מאמר שרשום כאן, Sanity Checks for Saliency Maps, אבל אני חושב שהשיטות האלה הן מאוד שימושיות כאינטרו, אני חושב שהשיטות האלה הם יכולים לתת תועלת אמיתית למרות הפשטנות שלהם, ואני אראה כמה דוגמאות כאלו,
בעצם אלה הדוגמאות שאני אראה משתי סטארט-אפים שאני עובד איתם, לקוחות שלי, אחד זה ג'ינטולס שעושים היסטופתולוגיה של דגימות גניקולוגיות בשביל למצוא כל מיני מחלות של נשים ולזהות מהם, ו-AIVF שעושים הפריית מבחנה, בעצם עושים, עוזרים לעשות בחירה של עוברים שיש להם סיכוי יותר טוב להצליח בתהליך של הפרנת מבחנה, כשמסתכלים עליהם שהם באינקובטור, ואני רואה דוגמאות משני הסטארט-אפים האלו. טוב, שיטה מאוד בסיסית, במקור רציתי לעשות בכלל הרצאה אחרת, אז הבאתי את זה משם, שיטה מאוד בסיסית של לדבק מודלים, זה בדרך כלל, אני חושב, לא עושים אותה מספיק, להסתכל על השגיאות הכי גדולות, לסדר את השגיאות של הסאמפלים לפי לוס, ולהסתכל על השגיאות הכי גדולות, זה לא מאוד אינפורמטיבי, אבל אם נצייר את התמונות של השגיאות הכי גדולות, אז זה נהיה יותר אינפורמטיבי, וזה מודל שהוא מודל מאומן, הלמניסט, והדוגמה עם השגיאה הכי גדולה, רואים שיש פה 6 שזוהה בתור 4, למה? אז אפשר לראות, כי הוא שוכב על הצד. אז עכשיו שאנחנו יודעים שיש שרות ששוכבים על הצד, אולי נרצה או לתקן את הדאטה סט, או ללמד את המודל להיות אינווריאנטי לזה, או לעשות משהו אחר. אז אז זה משהו שאולי לא ידענו אותו קודם, ופשוט על ידי זה שסרטטנו את הדאטה עצמו רק מסודר לפי הדוגמאות הכי, עם השגיאות הכי גדולות של מודל מאומן, אנחנו ישר רואים את הבעיה הזאת שיש בדאטה, אוקיי? אז זה פרקטיקה שאני אוהב לעשות, לפחות בטוטוריאלים. אז זה דוגמה לדאטה ויזואליזיישן, אבל בואו נעבור לדוגמה קצת יותר רצינית. אז NVIDIA, PilotNet, אחת המערכות של נהיגה אוטונומית, ורואים כאן על מה המודל מסתכל באיזשהו מובן, מה רואים, את הסימונים על הכביש, את המכוניות האחרות, את השוליים של הכביש, דברים שאנחנו רוצים שהמודל יסתכל עליהם בזמן שהוא נוהג בשבילנו באוטו, וזה מאוד מאשש לראות שזה באמת המצב. רק זה כאילו איפה שהוא הסתכם? דוגמה יותר מצחיקה, אני עכשיו עושה את זה כזה שטחי, ואחרי זה ניכנס לשיטות עצמם, זה ראה יותר מוטיבציה עכשיו. דוגמה יותר מצחיקה, רגע, אני רואה ששכחתי למדוד זמן, בסדר. אוקיי, אז גוגל אינספציוניזם, זה מהשיטות של להראות, לצייר את הפיצ'רים, פיצ'ר ויזואליזיישן, אקטיביישן, מקסימיזיישן, והם הראו פה שתמיד הקונספט של משקולת יד מחוברת ליד של שרירן. אז יכול להיות שזה בדרך כלל נכון, אולי לא, אבל זה משהו לא טריוויאלי שאולי אני צריך להתחשב בו, ובדוגמה אולי קצת יותר ברורה, יש פה כלב הסקי, והוא זוהה בתור זאב, זה מהמאמר של ליים, ורואים שהוא זוהה בתור זאב, בעיקר על סמך הקונטקסט, על סמך הרקע. עכשיו, הרקע הוא יכול להיות רלוונטי יותר או פחות, ואולי אנחנו רוצים להתחשב בו יותר או פחות, אבל אנחנו כנראה לא רוצים להתעלם מהחיה עצמה ולהסתכל רק על הרקע. אז זה למשל משהו שלומדים מהויזואליזציה של במאמר הזה שלהם. וכחול לבן, דוגמה של טראקס, שעושים זיהוי של מוצרים בסופרים, אז יש להם הרצאה מאוד מעניינת שהם מראים איך הם דיבגו את המודלים שלהם, וכאן הם מראים שהייתה להם איזה בעיה, והויזואליזציה הזאת של מפות חום עזרה להם להבין שיש התמקדות לא רק על התווית, שזה מאוד רלוונטי לזאת המוצר, אלא גם על ההשתקפות. כנראה שההשתקפות זה לא פיצ'ר כל כך אינדיקטיבי שאנחנו רוצים להסתמך עליו. אז זה משהו שהם ידעו שהם צריכים לתקן בעקבות השיטת ויזואליזציה שהם הפעילו. ואולי הדוגמה הכי מעניינת, אז יש פה זיהוי של גידולים של סרטן עור, ואז זה כאילו איך זה נקרא בעברית? הליז'ן? קוראים לזה בעברית?
כאילו חתך? לא, קיצור, זה הפצע, מתחת מישהו בטח יגיד את השם בעברית, ו... איך? הגידול? נגע. נגע, נגע, תודה. אז זה הנגע. עכשיו, יש פרקטיקה שרופאים עושים, שלוקחים טוש מרקר סגול ומסמנים שתי עיגולים ליד הנגע, אוקיי? כשמצלמים. עכשיו, מה במאמר הזה מראים? הם מראים שמודל, הוא כן לומד להסתכל על הנגעים, מודל שחוזרים במהירות, אבל הם מראים, אני לא יודע אם זה כאילו, עכשיו, אם זה אומן, אם זה או בלי זה, זה לא משנה לצורך העניין, המודל כאן מסתכל על המרקר, והוא כמעט מתעלם מהנגע באמצע, אוקיי? עכשיו, זה לא טוב, לא טוב משתי סיבות. אז קודם כל, המרקר זה לא הנגע, אנחנו לא רוצים להחליט אם זה ממהיר או לא רק לפי המרקר, ודבר שני, וזה משהו יותר עדין, המרקר אולי יש בו ליקג', יש בו רמזים למה הרופא חושב, אולי, לא יודע, אולי מקובל לסמן כאשר אתה באמת חושב שזה ממהיר, וזה לא ברמה של לך ביתה לך כלום, אבל אנחנו היינו רוצים שהמודל, זה קצת רמאות, נכון? אולי כאילו זה טוב לקגל, אבל היינו רוצים שהמודל ייתן דעה אורתוגונלית לרופא, ולא יסתמך על הדעה שלו. אז אנחנו רוצים שהמודל יהיה נכון, אבל אנחנו גם רוצים שיהיה נכון מהסיבות הנכונות. זה משהו שיחזור על עצמו בהרצאה. אתה יכול רגע לחזור, אייל? כן. אתה יכול רגע לחזור לתמונה הקודמת ולהראות איפה הנגע ואיפה המרקר? סליחה, אני בלי הלייזר שלי, אז אתם לא רואים את העכבר. אז זה הנגע, זה הנגע, וזה המרקרים. גם כאן, זה הנגע בלי מרקרים, ואלה מרקרים מסביב לנגע. ובהיטמאפס רואים שעל תמונה A הוא מתמקד בנגע, התמונה B הוא כמעט פחות בנגע ובעיקר במרקרים. בסדר? מעולה, תודה. טוב, אז האגדה על הפייפר קליפ מקסימייזר שהופך את כל הפייפר קליפ ומשמיד את העולם, זה לא כזה מעניין, אבל הפואנטה היא ש... וזה הרבה פעמים קורה כשבאמת יש מטריקה בודדת או מטריקות מאוד פשטניות, שלא באמת תראות את הטסק הכי טוב, המודל ינסה לרמות. והשיטות ויזואליזציה זה קצת כזה checks and balances, לעזור לנו לוודא שהמודל לא מרמה, או שאם הוא מרמה, הוא מרמה בצורה, לא יודע, מכובדת. אוקיי, אז אנחנו נדבר על שיטות של, בעיקר על attribution visualization, שזה heatmaps, saliency, saliency בעברית זה בולטות, attention, לפעמים קוראים לזה, למרות שהattention גם יכול להגיד דברים קצת אחרים, במשין לרנינג, אנחנו נדבר על איך זה טוב לדיבוג, כלומר לוודא שהמודל מסתכל על הדברים הנכונים, ואיך זה יכול לעזור לדיסיז'ן ספורט. למה, כאילו, איך המודל מסביר לנו, ומעבר לדבג, אולי הוא גם מלמד אותנו משהו חדש, או עוזר לנו לקבל איזה אינסייטס. עכשיו הלייזר הזה נתקע לי. טוב, אז השיטה הראשונה, guided backprop מ-2014, מהמאמר The All Convolutional Network, שיטה שהיא עובדת ברזולוציה גבוהה, היא ברמת ה-input image, ולכן היא מסמנת דברים שהם בעצם low level, דברים שהם ברמה של פיקסלים ותבניות של פיקסלים, שיטה שהיא פחות סמנטית. זה כזה קצת כמו the output ל-the input, כלומר איזה פיקסלים באינפוט הכי מזיזים את האוטפוט. והשיטה הזאת היא לא מאוד, או בכלל לא, תכף נראה דוגמאות, אינדיקטיבית לגבי הקלאס המסוים. כלומר, זה יראה לנו את האזורים באינפוט שה... האוטפוט הכי רגיש עליהם, אבל זה לאו דווקא דברים שמחליטים על קלאס מסוים. אנחנו נראה לזה הרבה דוגמאות בהנדזון. אז הנה דוגמה, אז זאת הכלבה שלי, זיכרונה לברכה אלפא, ויש לי אימג' קלאסיפייר, והפרדיקשן זה בורדר קולי,
ועכשיו נראה את ה... אגב, אני לא עוקב אחרי הצ'אט, אז תגידו לי... רגע, שאלות. יש? אין שאלות כרגע. אוקיי. אם יש למישהו, אתם מוזמנים לפתוח מיקרופון ולשאול, או לכתוב בצ'אט או בפרטי לי. טוב, אז... אז יש לנו, טוב, קיצור, זה ה-heatmap ב-guided backprop שנותן הסבר לבורדוקולי, או אולי עדיף להגיד הסבר למה הפיקסלים שהמודל רגיש אליהם, אז רואים את העיניים והאף. ודוגמה עולם אמיתי עכשיו, אז זה של הסטארט-אפ ג'ין טולס, ו... אז זה מזהים כל מיני מחלות שאמור למצוא את רופא נשים, אז זה שוק של וגיניטיס, ומחפשים את הפרבזל סלס, זה התאים, לא כולם מסומנים, אבל זה התאים האלו שמסומנים בצהוב, ויש עוד כמה כאן, ואז המודל באמת מזהה שזה זה, וכשמסרטטים את המפות בולטות, את הסליינסי מאפס שלהם, אז רואים שהאזורים האדומים, הצהובים, זה אזורים שהמודל הכי מתמקד בהם, וזה באמת מסתכל הכי חזק על אותם סוגי תאים, ורואים את זה בעוד פתוגנים שמזהים, אם זה כאן זה תאי דם לבנים, ואם זה כאן אם זה טריכו, שזה איזה פרזיט כזה שהוא מאוד כדורי ודחוס, ובאמת רואים שהמודל תופס את אותם, את אותם תאים. ולאחרונה היה לנו משהו מאוד מעניין, שקיבלנו כל מיני false detectionים, ומה ששמנו לב זה ש... וזה כאן תמונה צילום ריק, בלי דגימה, והוא מזהה כל מיני דברים בגלל האבק שיש על ההדשה. אז עכשיו שאנחנו יודעים שיש בעיה של אבק על ההדשה, אפשר לקחת את זה בחשבון ולטפל בה. אז... ההיטמאפס האלה זה, הרבה פעמים שמים את זה, גם אני חוטב את זה במצגות כי זה סקסי וזה כאילו מראה בינה מלאכותית, אבל זה באמת עוזר למצוא בעיות אמיתיות. אנחנו נראה עוד דוגמאות בהמשך. יכול להיות גם שאפשר למצוא את הבעיות האלה בצורות אחרות, אבל זה מאוד מהר, לפחות בבעיות של ויז'ן, זה מאוד מהר עוזר להביא אותך למקום הנכון. אוקיי, אז זה AIVF, ונראה אם יש לי פה... אוקיי, אז אני צריך לתת הסבר קצר, אז מה שרואים כאן זה... כאילו לא יכול לנגן את הסרט ולעשות לייזר באותו זמן. טוב, מה שרואים כאן זה צלוחית שיושבת בתוך אינקובטור, ובתוכה, בתוך הצלוחית יש תא, כרגע זה תא אחד, והתא הזה התפתח באינקובטור כמה ימים, הוא התחלק, ובסוף אם יצא כאילו משהו תקין, יחזירו אותו לרחם ואולי יוולד תינוק, אוקיי? אז מה שרואים כאן זה טיימלאפס של כמה ימים בתוך האינקובטור, ואנחנו נראה איך התא הזה... נוצרים בו כל מיני תופעות ביולוגיות, ואז הוא מתחלק, הוא מתחלק ומתחלק, ואחרי זה הוא מתחיל להתפשט, ועל הווידאו הזה, על הטיימלאפס, שמתי saliency map של המודל שמשתמשים בו בשביל אחרי זה לחזות מה הסיכוי שההיריון ייקלט, אוקיי? עכשיו, השיטה הזאת של guided backprop, זו שיטה באמת פשטנית, במאמר שציינתי קודם, מבקרים אותה שזה בערך כמו לעשות edge detection, וזה לפעמים נכון, אבל מה שנראה פה שהאג'ים שהוא מזהה זה לא סתם אג'ים, הוא מסתכל על אג'ים שהם סמנטיים, שהם רלוונטיים לתהליך הביולוגי, הוא לא מסתכל על צלוחית, הוא מסתכל על הגבולות של התא, הוא מסתכל על החלוקות, אנחנו נראה תכף יהיה כזה באמצע, נריץ הסרט, את הפרו-נוקליאי, שתכף יבצעו באמצע שני עיגולים כאלו, שהם מאוד חשובים בתהליך, ותכף הם ייעלמו, ועכשיו יתחיל החלוקה של התא, ויסתכל על אירועי חלוקה, ואחרי זה על אירועים שקשורים לבלגן שקורה בתוך התא, שהוא מתפשט, לשלב של המורולה והבלסטוסיסט, ו...
וזה כן, זה מאוד נחמד ל-PR, אבל זה גם עוזר לנו להבין שהמודל באמת הוא מסתכל על האזורים הרלוונטיים, אוקיי? אז זה עוד משהו שעוזר לנו לקבל ביטחון במודל. אז הנה הוא מתחלק, זה כבר ביום השלישי עכשיו. מה זה בדיוק האוטפוט? ה-T8 וכל מה ש... ה-T'ים זה איבנטים של חלוקה וכל מיני איבנטים ביולוגיים, וה-HR זה השעות, ולמעלה יש את מה שחוזה המודל של סיכויי השרשה, כאשר יש כאילו שני מודלים, מודל מוקדם, זה לא משנה כל כך כרגע. אוקיי, אז זה זה, בסדר. אז זה שיטה אחת. זה זמן טוב לשאלות לפני שאני עובר לשיטה הבאה. יש שאלה, מה לגבי ויזואליזציה מחוץ לקומפיוטר ויז'ן? האם יש דרך לעשות את זה בצורה יעילה? זו שאלה מצוינת. יהיה לי אולי שקף אחד על זה בסוף. אני לא כל כך אדבר על זה היום. אבל בואו נדבר על זה בסוף. יש לי קצת דוגמאות של טקסט או של טקסט ותמונה. אוקיי, עוד שאלות? בצ'אט, משהו? משהו מעניין? יש עוד שאלות? איך רואים את הצ'אט בזמן שיתוף מסך? אה, הנה. אוי, נראה לי זה קשה. אוקיי, בסדר. טוב, אז שיטה ב', גרדקאם. כשקאם זה קלאס אקטיביישן מאפס, זו שיטה קצת יותר מאוחרת, שיטה שהיא רזולוציה נמוכה, אבל היא תופסת פיצ'רים שהם היי לבל, פיצ'רים שהם יותר סמנטיים. שיטה הזאת מסתכלת בלייר הספיישל המרחבי האחרון, לפני הפלטנינג, והיא מנסה להגיד איזה אזורים בו הם הכי פרדקטיביים, הם הכי אינדיקטיביים למה הקלאס הספציפי שהמודל הזה מעדיף. אבל מצד שני, בגלל שזה קורה בסוף, אז הוא מאבד את הרזולוציה והוא מאבד את האליינמנט הטוב עם האינפוט. אז זו תמונה שכבר ראינו, ואני הולך לעשות לה אביוז בהרצאה הזאת, בגלל שהתמונה הזאת היא לא מתאימה לקלאסיפייר שעם סופט מקס נותן רקוגנישן יחיד, כי יש בה כמה דברים. אבל תזרמו איתי. אז בתמונה הזאת באמת החיזוי הוא שיש איש, כבשים ואולי כלב או בורדר קולי. ועכשיו אם נפעיל את השיטה של הגרדקאם, ונבקש את ה-heatmap שמתאים לבורדר קולי, אז הוא מסמן את האזור של הכלב בעיקר, ואם נעשה אותו תרגיל ונבקש את לסמן את האזור של הכבשים, אז עכשיו הוא מסמן בעיקר את האזור של הכבשים. אז מה למדתי מזה? לא למדתי שום דבר חדש, אבל זה עוזר לי להבין שהמודל מסתכל על הדברים הנכונים. עכשיו, קח את התמונה שראינו קודם של אלפא, בורדר קולי, החיזוי זה בורדר קולי, וכשאני עכשיו עושה heatmap של הבורדר קולי, הוא מסמן את האוזניים, ממש. ואם אני לא מומחה לבורדר קולי, אז אולי למדתי משהו חדש. למדתי שזה פיצ'ר מאוד משמעותי של בורדר קולי, האוזניים שלהם. ואם אני כן מומחה לבורדר קולי, אז זה עוזר לי להיות יותר בטוח שהמודל מקבל החלטה בגלל הפיצ'ר הזה, החלטה נכונה. אוקיי? אז זה קצת ההבדל מבחינתי בין דיבאג ל-explain. דיבאג עוזר לי לראות שהמודל עובד כמצופה, ו-explain הוא מעבר לזה, הוא נותן לי כאילו עוד insights נוספים, עוד פיצ'רים נוספים שיכולים לעזור לי בהחלטה שלהם מעבר להחלטה המספרית של המודל. בסדר? אבל במודל הקודם, ב-guided backpop, הוא הראה בדיוק אזורים אחרים לגמרי, אז איך אני יודע מה נכון פה? טוב, זה מודלים פשטניים, והמודל הקודם אמרנו שהוא low-level feature, כאילו, ורזולוציה גבוהה, וזה רזולוציה נמוכה, אבל זו שאלה טובה, אז נראה בהנטון איך אפשר לשלב אותם. וכמובן שאולי גם יש מודלים יותר מוצלחים.
אז במאמר של הגרד קאם הם עשו משהו מאוד יפה ומשהו מאוד חשוב היום, של להסתכל על נושאים של בייס בדאטה. אז יש פה דאטה סט של תמונות, אממה, רוב הרופאים הם גברים ורוב האחים או אחיות הם נשים. ואז מבקשים מהמודל לזהות אם זה אח סלש אחות או רופא סלש רופאה, כי באנגלית זה אותו דבר. ואתם רואים, הוא מסתכל על האחות והוא אומר שזה אחות, שזה סבבה, אבל למה הוא אומר שזה אחות? כי יש לה שיער של אישה. ואז עשו דאטה סט, מה שנקרא מאוזן מגדרית, אימנו מחדש את המודל, והמודל הדיבייסט עכשיו אומר עדיין שזה אחות, אבל עכשיו בגלל שהוא מסתכל על המדים שלה. וכאן יש רופאה שהמודל אומר שזה אחות, למה? כי יש לה שיער של אישה, וגם כאן אחות כי יש לה שיער של אישה, אבל המודל המאוזן מגדרית עכשיו אומר שזה רופאה, למה? כי יש לה סטטוסקופ, וגם כאן רופאה בגלל סטטוסקופ. בסדר? אז זה עוזר למודל להיות נכון, אבל זה גם עוזר למודל להיות נכון מהסיבות הנכונות. בסדר? וזה האמן הדיגיטלי, קיין מקדונלד, הולך ברחובות אמסטרדם נראה לי, והוא בכלל עשה מודל שכותב מה יש בתמונה, אבל אחרי זה זהו וחברים הריצו על זה את ההיטמאפ, ועשו את הסרטון הנחמד הזה. הנושא של ההיטמאפ הוא מאוד חזק. יש עבודות כאילו הולכות אחורה כבר כמה שנים, שמראות שאם אתה משתמש בלייבלים של קלסיפיקציה, שהם גלובליים על כל התמונה, ויש לך היטמאפ, ואתה משלב בהם בצורה טובה, אתה יכול אפילו לעשות סגמנטציה, בלי שיש לך לייבלים של הסגמנטציה ברמת הפיקסלים. כלומר, זה מאוד weakly supervised, והוא יודע למצוא לבד את ה-foreground מול background, בזכות שיטות כאלה של מהסוג הזה של הסליאנסים. הנה, שאלו על טקסט, אז לא צריך לחכות לסוף. אז מאמר של קרפתי, שאחד הראשונים שראיתי שהוא צובע את הטקסט, לא זוכר לפי מה זה כרגע, לפי איזה פיצ'רים, והרבה פעמים יש גם פיצ'רים שהם גלובליים, אולי בטקסט זה בא לידי ביטוי יותר מאשר בתמונות, ולא נראה כלום, או זה מבולגן, אבל גם יש פיצ'רים אולי שמתמקדים על סופי משפטים, או על דברים שהם בהזכה מסוימת, או על דברים קצרים מול ארוכים, אז זה דרך למשל להסתכל על הדברים האלה בטקסט. ויש מודלים גם של משלבים טקסט ותמונה, אז כמו המודל הזה למשל של visual questioning answering ומודלים גם מודרניים הם עושים attention, לא ניכנס לארכיטקטורה של attention, אבל בגדול כאילו גם ברמת המשפט הם יודעים עכשיו לאיזה מילה הם attending, על איזה מילה הם מסתכלים, וגם ברמת התמונה על איזה פיקסלים הם מסתכלים, האמת היא, אני לא בטוח שזה בדיוק מה שקורה במאמר הזה, אבל באופן כללי, הם יודעים להגיד פר מילה מסוימת לאיזה מילים אחרות היא קשורה, או לאיזה פיקסלים היא קשורה, ואז אפשר להשתמש במנגנון הזה של attention בשביל לעשות ויזואליזציה. אז כאן אנחנו מקבלים את התשובה, האוטובוס הזה, מה צבעו? צבעו כחול. למה? בגלל הפיקסלים שמסומנים באפור, ואנחנו באמת יכולים להשתכנע שזה הפיקסלים של האוטובוס, והמודל מסתכל במקום הנכון, או כאן כמה דגלים יש, אז התשובה היא 2, ורואים שהאטנשן הוא באמת מסתכל בעיקר על השני דגלים האלו. אוקיי? ובדוגמה הזאת, עוד יותר מורכבת של ריזנינג בעולם כזה של חפצים, שזה כאילו סימולציה כזאת של 3D, ושואלים כל מיני שאלות של מה הצורה הסגולה הכי גדולה שמצפון לדבר הכחול או משהו כזה. אז מצד אחד רואים, מראים לנו כאן, אז על כל מילה בשאלה על איזה אזורים בתמונה המודל מסתכל, אני כבר לא זוכר מה זה מאמר, אבל שניהם מדברים על בעיה דומה.
ולמטה, אז ממש המודל מוציא לנו, אם תרצו, אלגוריתם למתכנת. כלומר, רשימה פשוטה של איזה פעולות לוגיות הוא עשה בשביל להגיע לתשובה הנכונה, ואולי אתם מכירים את זה מהבית ספר באוניברסיטה בתור להראות את הדרך. כלומר, אנחנו בעצם, מה שאנחנו מדברים עליו כל ההרצאה זה להראות את הדרך, שזה מאוד חשוב, מי שבדק תרגילים יודע להבין שהתשובה היא נכונה באמת מהסיבות הנכונות. אז זה לא, כמובן לא תמיד אפשר לעשות את זה, אבל זה גם שיטה מאוד משכנעת להבין שהמודל מקבל את ההחלטות הלוגיות הנכונות באמת בצורה הלוגית הנכונה. בסדר? ויש נושא שלם של אובססיה בהיטמאפס על מה הקולור מאפ האולטימטיבי, ולא ניכנס לדיון הזה, אבל מי שרוצה אחרי זה יכול להסתכל. ובואו נעשה ריקאפ לפני שניגש למחברת. יש לך כמה דקות לענות על שאלות, יש בצ'אט. בטח, זה זמן מעולה. תודה. נשים בינתיים דברים צבעונים שמסתובבים. זה חשוב. אז איפה השאלות? בצ'אט, לקרוא לך את זה. בצ'אט, אוקיי. לא שומעים מי שפתח כרגע. הרפרנסים הם חשובים, אם אפשר להחזיר לשיקופית של הרפרנסים. לדקה, שתיים. כן, כל השקופיות, אני ארשום, נמצאות ב-URL שאני מקליד כרגע. אבל זה מצגת כבדה, אז עדיף ש... רגע, רשמתי את זה בשום מה לכל מי שבווייטינג רום, שנייה. זה מצגת כבדה, אז לא הייתי מוריד אותה עכשיו. וטוב, גם יש לינק לקולאב שתכף ניכנס אליו, אז נפתח אותו כבר, אז זה הלינק. אוקיי, ואז visualize ML in sound. אני לא בטוח מה, בדיוק מה הכוונה, אם אתה רוצה לשאול, אבל אני לא יודע אם אתה רוצה לעשות דימוי בעזרת סאונד, או לעשות דימוי של דברים שקשורים לסאונד. טוב, הנה, עכשיו, עם speaker application השני, דבר השני שאמרת. אז דימוי של דברים שקשורים לסאונד, יש דוגמאות, זה יותר מדימוי, באמת יש כאלה דוגמאות של speaker separation, וגם יש את הצד השני, כלומר, האמת היא, אני לא יכול להיכנס לפרטים, אבל יש כל מיני רעיונות איך, אולי זה קצת גם יותר אומנותי, איך לתת בעזרת סאונד איזשהו, למשתמש, איזושהי חוויה שבצורה אינטואיטיבית תעזור לו להבין שדברים עובדים כמו שצריך. תחשבו שיש איזו מכונה שעושים לה דיבאגינג, או איזה דופק, תחשבו שיש בן אדם, ואנחנו פשוט משמיעים את הדופק של הלב שלו, אוקיי? אז אולי זה יכול לעזור באיזושהי צורה אינטואיטיבית להבין כאילו מה המצב שלו. יש גרדקאם פלוס פלוס, נראה לי אפילו יש איזה לינק בשקף הבא. מעבר למעבר עדני על דוגמאות, אם יש לי טיפים, אז אני אראה קצת טיפים בהנזון, אבל עדי, אם יש לך או לך שאלה ספציפית, אז תשאלו, כי אני לא בטוח שהבנתי את השאלה. אני רואה בעצם כאילו שאתה מציג את הדוגמאות, אז הדוגמאות מהמאמרים הם בסך הכל כנראה צ'ריק. זאת אומרת, אם מישהו באמת באמת רוצה לחקור את המודל שלו, האם יש דרכים שאתה מכיר או שניסית לעשות את זה בסקייל? זאת אומרת, לאו דווקא עכשיו תחיל לעבור ידנית על מה שיוצא לי ראשון. מה זה אומר בסקייל? זה לא בסקייל שאתה עובר תמונה תמונה ומתחיל לחפש אם זה נראה לך הגיוני שהכלב מסומן או מסומן או אחות מסומן. אה, אוקיי. לא יכול לסרוק ככה 1,000 תמונות או 5,000, כאילו תלוי באיזה גודל הדאטה סט שלך וכמה אתה רוצה שהמסקנות שלך יהיו כלליות ולא אנקדוטליות. זו שאלה מצוינת. האמת היא, אני לא נכנס כאן ל...
הדקויות האלה, אבל יש שיטות שהן, או טקטיקות בשביל לדבק דברים שאולי קשורים למודל באופן כללי, או לקלאסים מסוים, או לתמונות מסוימות. אני יכול להגיד בהקשר של, של שילוב של שני הדברים שהראיתי בהתחלה, אז נגיד אני הכנסתי פרקטיקה כזאת שלא רק שאני מסתכל על התמונות עם השגיאה הכי גדולה, וזה קל להציף אותם, אלא שאני גם מוציא להם את ההיטמאפס. אוקיי? אז זה למשל דרך אחת שאת יכולה מאוד בקלות להתחיל להסתכל על מה האזורי מיקוד דווקא במקומות עם השגיאה הכי גדולה. מעבר לזה אפשר, כנראה שזה, אני כנראה לא מספיק מכיר את הסוגיה הזאת ובטוח מתייחסים לזה, אבל אני יכול לחשוב על כל מיני שיטות לעשות סמפלינג ולהוציא כל מיני דברים אופייניים, אבל אני מסכים שהפרקטיקות האלה הן כזה, קצת יותר כזה, כמו data exploration כזה, הן אקספלורטוריות, ולא תמיד יש דרך אסטרטגיה מסודרת לעבוד איתם, או לפחות אני לא מספיק מכיר, אם אחרים רוצים להציע אני אשמח לשמוע. אני כן אראה בסוף את הנושא של ה-embedding visualization, שהוא כן מסתכל על כל הדוגמאות ביחד, ונראה מה אפשר להסיק ממנו. בסדר? איך אפשר, רגע, איפה היינו? האם כל מודל CNN מאומן יכול לעבוד עם גרדקאם? כאילו הייתה גרסה של Class Activation Map שהיא דרשה, אני כבר לא זוכר, היא דרשה משהו ספציפי שאני כבר לא זוכר מהו, ואז גרדקאם עשו שזה יוכל לעבוד עם, בלי הדרישה הזאת. כאילו יכול להיות, היה שם איזו דרישה של בסוף שיהיה גלובל פולינג או משהו כזה, ואני חושב שבגרדקאם השינוי היה שהם עשו את זה יותר כללי, ואתה יכול לעשות את זה לשכבת ספיישל אחרונה. כמובן מדובר פה על מודלים קונבולוציות 2D, אז אפשר לשאול כאילו מה לעשות במודלים אחרים. וספציפית אנחנו צריכים עכשיו במחברת שהיא בקרס, ואפשר לטעון מודלים שונים של image recognition ולהפעיל גרדקאם. אפשר גם לשאול איך נכון להפעיל את המודלים האלה כשיש טאסק שהוא יותר מורכב, או שיש, לא יודע, כמה לוסים, אז צריך למצוא איך לעשות את זה, אבל באופן כללי גרדקאם היא שיטה יחסית כללית לפחות לקונבולוציות 2D. קרפתי, אוקיי, טוב, נראה לי שזה היו השאלות. עכשיו יש עוד דברים. איך אפשר לתקן מודל שגוי בעזרת ויזואליזציה? אז לאו דווקא לתקן את המודל, לפעמים זה להוסיף pre-processing, כמו למשל לטפל באבק על העדשה, או לראות שיש בעיות בדאטה ולתקן את הדאטה הזה או להעיף אותן. או אם אני רואה תופעה בדאטה, אולי אני רוצה לטפל בזה במודל בעזרת אוגמנטציות. ואולי אני אראה בעיות אחרות שידרשו ממני לחשוב מחדש על המודל. או, אני לא בטוח אם זה ש... אוקיי, תשובה לשאלה. אוקיי, אור, אם תרצה לפרט יותר איך לעבור מרמת תמונה בודדת לרמה של קלאס, אז אתה מוזמן to jump in. דאטה טבולרי, אני פחות מכיר בשיטות האלה, בדרך כלל מנסים לבנות כל מיני יצאי החלטה נמוכים כאלו, שלא עמוקים, שעוזרים להבין החלטות שמקבלים המודלים. היה ממש עכשיו מאמר מעניין של חבר'ה ישראלים של איך לעשות K-means, אבל שהוא מסביר את החלוקות, והוא גם עושה K-means יותר טוב, וגם מסביר לך למה. אז אני חושב שזה בעיקר יהיה דברים מהסוג הזה של יצא החלטה.
טוב, נראה לי... אבל שלחת את המאמר הזה אחר כך? כן, כן. מאמר, K-means, נרושם לי. תודה רבה. טוב, אז אם נחזור למצגת... אוקיי, אז ריקאפ. מה השעה עכשיו? אוקיי, אז שיטות attribution, שיטות heatmaps, דיברנו על guided backprop שעובד ברזולוציה גבוהה והוא באליינמנט עם האינפוט, אבל הוא לא דיסקרימינטיבי בין האוטפוטים, תכף נראה, והוא מראה לנו low level features והוא פחות סמנטי, ולפעמים אפילו אומרים שזה כמו לעשות edge detection, למרות שזה עבד לי טוב במשימות שלי. גרדקאם עובד ברזולוציה נמוכה והוא weakly aligned בגלל שהוא בשכבה האחרונה, אבל הוא דיסקרימינטיבי בין האוטפוטים, והוא מראה high-level features, הוא יותר סמנטי. יש בעיה שיש הרבה אובייקטים, בעיקר אם יש מלא אובייקטים קטנים, זה בכלל לא יעבוד, אבל גם אם יש קצת אובייקטים גדולים, אז למשל גרדקאם פלוס פלוס אמור לטפל בזה, ואלה באמת השיטות הכי הכי בייסיקס, יש מאז מיליון דברים שלא הגעתי אפילו לבדוק אותם, אבל אני ראיתי שכבר זה נתן לי משהו, אבל בהחלט זה שיטות ברמה של מבוא. ומישהו שאל קודם על זה שראינו שני דברים שונים, למעשה יש שיטה שמציעים במאמר של הגרדקאם, של השילוב, של גיידד גרדקאם, שזה פשוט מכפלה ברמת הפיקסל של הבקפרופ הגרדקאם, ואז מצד אחד אתה מקבל את הרזולוציה הגבוהה, ומצד שני אתה של ה-guided backprop, מצד שני אתה מקבל את ה-discrimination של הגרדקאם. אני רואה לזה דוגמה עכשיו. אנחנו נשתמש במודל בקולאב שאומן על אימג' נט, תחרות שהייתה בין 2010-2017, שבגדול יש כזה מיליון תמונות בטריינינג ויש 1,000 קלאסים ומאוד אוהבים קלאסים של כלבים, אז זה כזה fine grained, סוגים שונים של כלבים, ויש תמונות שהן מאוד קשות, כמו התמונות בחלק התחתון של השקופית, וזה כזה תחרות מאוד חשובה היסטורית שהתחילה משגיאות של 30% ואז עברו ב-2012 לדיפ לרנינג עם אלכסנט וירדו לשגיאה של 16% ו... הלכו והשתפרו, וב-2014 גוגל הראו תוצאות שהן קרובות לבן אדם, כשהבן אדם זה קרפתי, שהיה אז דוקטורנט, ובחן את עצמו על האתגר האימג'נט, שזה היה בסביבות ה-5%, ובשנים שאחרי ירדו עד ל-2%, וכבר לא עשו אימג'נט, וזה טסק, שזה לא פותר את כל בעיות הקומפיוטר ויז'ן, ראינו בהתחלה שיש הרבה בעיות שונות, אבל זה טסק מאוד לא טריוויאלי שמראה את ההתפתחות של הטכנולוגיה. אז אנחנו נעבוד עם גוגל קולאב, ששמתי כבר את הלינק בצ'אט וגם יש אותו כאן. אני מניח שאתם מכירים קולאב, אבל זה כזה ג'ופיטר נוטבוק שרץ על השרתים של גוגל, ואם מכוונים אותו ל-GPU, מקבלים GPU בחינם ו-GPUים טובים בזמן האחרון. אנחנו נעבוד בטנזור פלור 1, ואנחנו נעבוד עם קרס, ואנחנו נעבוד עם קרס ויז, שזה ספרייה שהיא כבר לא מתוחזקת, אבל אנחנו נראה עקרונות, ובסוף יש כאילו לינקים לכל הדברים החדשים. אז בואו תפתחו איתי את הקולאב, ואני אשמח טוב, אני אעבור איתכם ואחרי זה נעשה את הקטע של של התרגילים, ואז נשמח לכל מיני מתנדבים. אז אני צריך לשתף מסך. אתם פותחים בינתיים גם את הקולאב, אני ממליץ לעשות כזה חצי מסך שייר וחצי מסך של הקולאב שלכם. אם יש מישהו שלא הצליח לשתף, אז בבקשה תגידו. לא, זה שוב המצגת, נכון? מה רואים עכשיו? חצי את המצגת, כאילו מצגת במציאה. רגע, זה תמיד כל כך מסובך.
רואים את המסך של... לא, בטח לא רואים. עכשיו כן, נכון? עכשיו רואים את הקולאב. עכשיו רואים את הקולאב בגודל מאוד קטן. אז תפתחו בבקשה איתי. עכשיו, בעיקרון, מי שלא מכיר, אפשר לעשות runtime run all, אבל אני רוצה לעבור איתכם ולהראות לכם איך זה בנוי, כי אחרי זה אני גם מבקש שתשנו כל מיני דברים. והמטרה של הקולאב הזה היא כמה דברים. זה גם הזדמנות לשחק עם השיטות, זה גם טמפלייט שאחרי זה אפשר לקחת אותו ולשחק איתו. אני גם אעיר כל מיני הערות תוך כדי של best practices, ואני אראה כל מיני טכניקות של איך אני אוהב להציג דברים, ואנחנו גם נראה כל מיני בעיות שיש במודלים ואיך להתמודד איתם. בסדר? אז יש מישהו שלא הצליח להיכנס לקולאב? בכל מקרה, אז אני אעבור איתכם תא-תא, בתא הראשון פשוט מתקין קרס ויז ומעביר לגרסה אחת של טנסורפלואו, טוב, אני רואה שהרצתי את זה כבר, בואו נעשה כזה ויס-דל, שזה יהיה פרש. לא, רענו, מקריסמנט. אולי נעשה... יופי, אוקיי, קיבלנו מחברת ריקה, אז אנחנו מריצים על פרש, צריך לעשות run anyway, מי שסומך עליי. ואז בשני, מה שאנחנו עושים זה, בחרתי כמה תמונות, אז אחרי זה שאני אבקש, אתם תוכלים להוסיף או לשנות כאן את התמונות. אז כרגע בואו נראה איזה תמונות מקבלים, אחרי שהוא יגמור להתקין. אוקיי, עכשיו הוא יביא את התמונות, ואנחנו רואים... אנחנו רואים error, שלא אמור לקרות, אני אתעלם ממנו. אז רואים פה את שתי תמונות של אלפא בורדר קולי ועוד את התמונה הזאת עם קרופ שאני עושה לאביוז כי יש בה יותר מדי קלאסים, אוקיי? ריבוע הבא, אנחנו כאן טוענים בקרס את VGG16 שזה כזה מודל בסיסי כזה של ארכיטקטורה כזה מאוד בסיסית, ואנחנו טוענים אותו עם המשקולות של ImageNet, כלומר pre-trained, אז זה דרך ה-applications של Keras, ובואו כבר נריץ אותו על התמונות שלנו ונראה מה הוא אומר. אז אני מראה פה רק את הטופ 5 classes שהם מעל 1% או משהו כזה, אז לתמונה השמאלית border calling, הכי גבוה, 75%, ואז calling, 21%, וכאן בתמונה האמצעית border call 70%, ואז call, ואז עוד כל מיני כלבים. בתמונה הימנית יש לנו כל מיני כלבים, Irish Wolfhound, Scottish Deerhound, קלפי, אז יש לנו פתאום water buffalo, ואז עוד כל מיני כלבים. עכשיו המודל כאן זה כאילו softmax, וזה קצת מבלבל אותו, שיש מלא אובייקטים, אז תסלחו לי. אבל בגדול הוא מזה שיש פה כל מיני כלבים, אוקיי? ועכשיו יש פונקציה מאוד גדולה שזה רוב הקוד, ונראה לי שאני אכנס אליה קצת תוך כדי ההסברים, אני רק אגיד כמה דברים מקדימים שאני עושה כאן. קודם כל יש המלצה להפוך את הסופטמקס לליניאר,
לפני שמריצים את הסליינסי. אז זה מה שקורה כאן בהתחלה. ופה זה כבר נהיה נורא ספציפי לקרס ויז, אבל יש פה איזה טריק. אם יהיה לכם ארכיטקטורה כזה לא טריוויאלית, או אקטיביישן זה לא טריוויאליים, אז תצטרכו כבר לשנות דברים. אז כאן עשיתי איזה משהו בשביל לטפל בליקי רלו, שלפעמים אני אוהב לשים והוא לא משתמש בו. אבל זה דברים יותר טכניים, לא קריטי כרגע. והקוד הזה הוא יותר פדגוגי, כלומר אני מראה כזה באאוטפוט, אני כזה מראה שלב שלב מה אני עושה בשביל ללמוד, ולא באמת חייבים את כל הסיבוכיות הזאת. אז בואו נריץ את זה בשביל להגדיר את הפונקציה רק. ועכשיו אני רוצה להריץ סליינסי על התמונות, ואני אתחיל פשוט לחשב את הגרדיאנט, כלומר זה לא guided backprop, guided backprop הוא עושה מניפולציה לפעולות של הבקפרופ, אני פשוט עושה גרדיאנט עם ונילה, אוקיי? בשביל לעשות את זה, אני משתמש בפונקציה הגדולה שהגדרתי viz, ואני צריך להגיד לו שני דברים, מה האינדקסים שאני רוצה של הקלאס המדובר, והפלג הזה, הסליינסי בקפוק מודיפייר, שמתי אותו לנן, וזה אומר, אל תעשה את הגיידד, תעשה ונילה. כי בדרך כלל לא עושים את זה, אבל הכנסתי את זה בשביל הדמו. אז אני מפעיל. ואני מקווה שאתם מפעילים איתי. אוקיי, אז אנחנו תכף נראה פה כמה שורות של תמונות, שהמטרה שלי בשורות האלה זה להראות לכם את ה... את התהליך שאני עושה ויזואליזציה, ואני חושב לפעמים הדברים האלה, הויזואליזציה של הויזואליזציה, הגרפיקה, לפעמים זה יותר משמעותי מלשפר קצת את האלגוריתם של הויזואליזציה, פשוט להציג את זה בצורה קצת יותר טובה, וזה טריקים ממש פשוטים שאפשר לראות במחברת הזאת, וחלק מהם לא כל כך ראיתי במקומות אחרים, לפחות כשעשיתי את זה. אז בשורה הראשונה אנחנו מקבלים את התוצאות מקרס ויז, זה הגרדיאנטים. אני כן צריך להגיד שיש שם בילט אין, אנחנו נתקל בזה תכף בצורה מאוד משמעותית, יש שם קטע של למתוח את התוצאות שלהם כדי שיחסו את כל ה... את כל הסקאלה של הצבא, האמת היא זה קורה בכמה מקומות, זה קורה כאילו גם פנימית בקרס ויז, הם עושים איזושהי מתיחה, נורמליזציה, והאמת היא זה קורה אחרי זה גם בשואו של האופן סיבי. צריך לקחת בחשבון שהוא תמיד מותח לנו כזה מכחול לאדום, אנחנו נראה איפה זה יכול להיות בעיה. אז אלה התוצאות, ואתם רואים, יש פה כמה פיקסלים כזה מאוד חזקים שמשתלטים, ואולי זה כאילו, אולי הטווח הדינמי שלנו פה דפוק וזה מסתיר לנו משהו. אז הפעולה הראשונה שאני עושה זה לעשות קאפינג כזה, אפשר להסתכל בקוד. אז יש לי פה, אני מגדיר איזה קוונטייל, אני מגדיר לו נגיד, אתם כאילו רואים את מה שמסמן ועוקפים, מצליחים לעקור? אז אני מגדיר איזה קוונטל, שהוא נגיד 99%, ואז אני עושה לו קליפ, אוקיי? וברגע שאני מעיף את המאוד חזקים האלו, וכאן עוד פעם, יש פה מתיחה מחדש, אז אתם רואים, זה נפתח, ואז פתאום אנחנו רואים עוד אזורים שכנראה רצינו לראות. אבל אתם רואים, זה מאוד כזה פרגמנטד, אז הפעולה הבאה שאני עושה זה גאושן בלר, עם איזה קרנל, עכשיו זה כבר יותר חלק, ואפשר אולי להתחיל לעבוד עם זה, ואז אני שם את זה על התמונה עם שקיפות, עם אלפא, אלפא במובן של טרנספרנסי, אבל זה קצת חבל, כי לא צריך פה את כל הכחול הזה, ומה שאני מציע לעשות, זה לעשות, להשתמש באלפא פעמיים, סליחה, להשתמש בגרדיאנטים פעמיים. פעם אחת בשביל הצבע, אבל פעם שנייה גם בשביל לקבוע את השקיפות. אז זה קצת כזה, זה כאילו להשתמש בזה בצורה לא ליניארית. אז כאילו האדום
הוא גם גרדיאנט גבוה, אז הוא גם מקבל צבע אדום, וגם מקבל אופסיטי חזק. והמקומה של הגרדיאנט החלש, הוא מקבל צבעים יותר כחולים, אבל אני גם מגדיל לו את השקיפות. אז אני חושב שזה לפעמים נקרא אלפא סקיילינג, ראיתי את זה רק עכשיו באיזו חבילה של פייטורץ', אבל בזמנו לא ראיתי את זה במקומות אחרים, והשינוי הקטן הזה הוא, אני חושב מאוד, אני שיחקתי הרבה לחייל, אז גם זה עובד לא רע, אבל הדבר הזה מאוד, מאוד עוזר לקבל תמונה טובה, ויש מקרים, נגיד המקרים הרפואיים, שאתה לא רוצה להסתיר את האזורים האחרים יותר מדי, או כמה שפחות, אז השיטות האלה יכולות מאוד לעזור, וזה רק עניין של קליפינג, של מתיחה, של קולור סקייל, של אלפא, טרנספרנסי, דברים מהסוג הזה. בסדר? אז זה הסיבה שאני כל פעם מראה את התהליך, רק בגלל שהייתי צריך לבנות אותו לבד, וחשבתי שזה פרקטיס שיכול להיות שימושי. אז זה היה ונילה, בואו נעשה את ה-guided backprop. תוכל אולי לנסות לחזור שוב על, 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 על ההיטמאפ הזה, איך, מה בדיוק הוא מייצג, או לא בדיוק בערך מה הוא מייצג? כן, אני אעשה את זה עכשיו, בדוגמה השנייה. אז קודם זה הגרדיאנטים ונילה, עכשיו אנחנו מסתכלים על שיטה שנקראת guided backprop, ואמרנו שבשיטה הזאת אנחנו בעצם מוצאים את הפיקסלים באינפוט, שהאוטפוט הכי רגיש שלהם, וזה ברזולוציה גבוהה, וזה פיצ'רים שהם פיצ'רים כזה low level. אז אני מראה עכשיו בדיוק את אותם תהליך כמו קודם, אני מקבל חזרה, אני פשוט קראתי לפונקציה ויז עם הקלאס שלי, מקבל חזרה את הגרדיאנטים, ועושה להם קליפינג, אז אחרי הקליפינג אני מקבל כבר טווח יותר גדול, והנה פה אתם כבר יכולים לראות את העיניים והאף שראינו גם קודם, ואתם יכולים לראות כאן, כאן הוא מסמן כאילו גם את הכלב וגם את הכבשים, וגם את הבן אדם, למרות שביקשתי בורדר קולי. ואז יש לנו את הגאושן בלר, מחלקה, ואז אני מראה איך אני שם את זה התמונה המקורית, בין אם טרנספרנסי כזה של 50-50, או בין אם טרנספרנסי לא לינארי, שמדגיש רק את האזורים האדומים. וזה כבר נראה די טוב. וכאן אתם רואים, הוא כזה תפס את הקונטור של הכלב, אבל הוא גם מסמן חלק מהכבשים ושל הבן אדם. והקונטור כאן הוא ברזולוציה גבוהה. בסדר? כן, את שני השלבים האחרונים דווקא יותר הבנתי, אני פחות הבנתי את השלב הראשון ממש. אז אתה תוכל בתרגול לעבור על הקוד ולעשות איזה שלב שלב ולראות מה כל שלב עושה. ואני אחזור על זה שוב פעם תכף בדוגמה הבאה. אמרנו שהבקפופ הוא לא מאוד דיסקרימינטיבי או בכלל או בין אאוטפוטים שונים, ובואו נבקש לצייר את ה-heatmap שמתאים לספייס שאטל. אייל? כן. הקליפינג שאתה עושה זה בעצם כדי להרחיב את האזור של הפיקסלים ב-heatmap, הוא לא קשור למודל, פשוט רק להרחיב את האזור, נכון? בשביל להעיף את החזקים שמשתלטים לי על המפת צבעים. זהו, אבל בפרדיקשן עצמו, איך אתה יודע שהפיקסלים האחרים שהם באזור הם בכלל משפיעים על הפרדיקשן? כי החזקים, זה מראה לך את החזקים. תראה, השיטה הזאת היא כזה פוסט-הוק, היא בדיעבד, המודל לא עובד ככה באמת, והיא איזושהי שיטת ויזואליזציה מאוד פשטנית. הטענה שלי, שמריצים אותה ונילה, אז פשוט אי אפשר לראות כלום, ואפשר לעשות קצת מניפולציה של קליפינג וסטרצ'ינג וקולור מאפ וטרנספרנסי, ואז פתאום אפשר לקבל ממנה הרבה יותר. זה כל הטענה שלי. אין לי פה יומרה להגיד משהו באמת על
ברמה של עד כמה המודל מסתכל על העין או על מסביב לעין, זה לא, המודלים האלה הם פשטניים מדי בשביל הדברים האלה. זה כבר צריך להיכנס למכניקה של המודל חיזוי עצמו. חשבתי אולי אפשר להביא משקל יותר קטן לאלה שהם חזקים מדי, ואז לתת אפשרות למודל ללמוד את מה שמסביב. אז תראה, כאילו יש שיטות של attention שאולי אפשר לחשוב על זה כאילו שזה סוג של קצת יותר מובנה בפנים, האזורים שהמודל מסתכל עליהם. אם אני מבין נכון מה שאתה אומר עכשיו, אתה אומר אולי נחליש את זה. תראה, התוצאה של הגרדיאנטים והצורה שבה זה מוצג, שזה כאילו, יש פה כזה משהו לא לינארי שמשתלט, זה בין השאר פועל יוצא מהשיטת האנליזה הזאת ומהשיטת ויזואליזציה הזאת. ולא בטוח שבאוטפוט של המודל זה כזה חשוב. אני לא יודע, זה נקודה טובה שאפשר לחשוב עליה. אני רושם לעצמי לחשוב על זה, אבל זה שאנחנו רואים פה את העיניים בצורה כזה חזקה מדי, לא בטוח שככה באמת זה משפיע במודל באותה צורה לא לינארית, אוקיי? אני רק אומר שברמה של הויזואליזציה, חבל שזה כזה מאוד לא לינארי, ובואו נפתח קצת את הטווח הדינמי שאנחנו יכולים לראות פה דברים. זה הטענה. מה שרואים כאן זה שאנחנו מסתכלים על ספייס שאטל, אנחנו מקבלים בדיוק אותה תוצאה כמו קודם. אז זה כאילו מראה לי את הפיקסלים החזקים, אבל הוא לא באמת מתייחס לקלאס. וחסר לי כאן משהו, אבל מעולה, ניתן את זה כתרגיל. אנחנו כן יכולים לבדוק מה המודל עושה על הקלאס הזה. ואם תעשו את התרגיל הזה, אתם תראו שכאן יש הסתברויות סבירות או טובות, אבל כנראה אם תעשו ספייס שאטל, תחשבו את ההסתברות, אין פה כלום. ההסתברות היא אפס באיזה 4-5 ספרות אחרי הנקודה. אז זה כנראה אומר שלא רלוונטי להסתכל על ספייס שאטל ואין טעם לעשות את זה. האמת היא, זו מסקנה שרציתי להגיד בשיטה השנייה, פה אנחנו יודעים מראש שהשיטה הזאת היא לא אינדיקטיבית. תכף נחזור על הטענה הזאת בגרד קאם. אז יש לנו גרד קאם, שזו שיטה שאמרנו שעובדת, תתעלמו מהכלב למטה, שזו שיטה שעובדת ברזולוציה נמוכה, אבל היא יותר סמנטית, ואני מפעיל אותה על ידי זה שאני מריץ את הפונקציה שלי, אם נותן לו מתוד קאם. זה פשוט רפר שכתבתי. אז המתוד הוא קאם. עכשיו לא צריך את כל השטויות שהיה קודם, כי זה מראש המפות הן חלקות. אז רואים, זו התוצאה שמקבלים מקרס ויז, ואז אני יכול לשים אותה על התמונה, בין אם זה עם טרנספרנסי קבוע, או בין אם טרנספרנסי לא לינארי. וביקשתי פה קלאס בורדר קולי, ובואו נראה מה הוא מסמן. הוא מסמן כאן את האוזן, וכאן את האוזניים שראינו במצגת, וכאן הוא מסמן את הכלב. זה די נחמד, נכון? בואו נעשה אותו דבר ונבקש רם. רם, אני חושב שזה אייל, סליחה, אייל, לא מצאתי פשוט שיפ באימג'נט, אבל אייל זה הכי קרוב שמצאתי. אז בואו נעשה ויזואליזציה של אייל. זה מה אנחנו רואים. אנחנו רואים ש... טוב, זה קצת מאפן, הוא מסמן פה את הזנב או את האוזן. אבל כאן אני באמת רוצה להזכיר שהשיטות שאנחנו משתמשים בהן הן עושות מתיחה. אז הוא בדרך כלל יסמן משהו רק בגלל המתיחה הזאת, אבל אם תחשבו את ההסתברות של רם, אז אתם תראו שהיא מאוד נמוכה כאן, כלומר מראש, אולי זו אנליזה ששגוי לעשות אותה. ולעומת זאת כאן הוא מסמן את הכבשים.
הוא תמיד יסמן משהו, גם אם הוא לא מוצא, זאת אומרת, גם אם ניתן לו... לא תמיד תמיד, גם יש שם איזה באג, אבל כמעט תמיד. אז... יש לנו שאלות. בטח. אז אולי אני אצור שנייה את המסך, אני אכנס לצ'אט. לא. איפה? יש דוגמה לגרדיאנטים שליליים חזקים. אתה רוצה להסביר, גיא? אתה רוצה להסביר את השאלה? גיא? טוב, שאלה הבאה. טוב, גרדיאנט 70, אם הבנתי נכון, אז תכף יהיה דוגמה. עומר, did you try thresholding the grads instead? אתה יכול להסביר את השאלה? כן, בעצם בשורה האחרונה יש את הקונטור של הכלב בתמונה משמאל למשל, אבל כשעשית את להעלים את הכחולים, להעלים את הטרנספרנסי, כאילו את האופסיטי של הגרדס הנמוכים, או של האקטיביישנס הנמוכים, אז זה נעלם. ונשאר רק האקטיביישנס באמת האדומים, הכי חזקים. מדבר על הגרד כאן? בשתי השיטות. לא, בשיטה הראשונה, בשיטה של הלואו לבל. בשיטה של הלואו לבל, אתם רואים את המסך שלי? אני רואה עדיין כאן את הקונטור. רואים את המסך. משמאל. הבנתי. כן, יכול להיות. זה פרמטרים שאתה צריך לשחק איתם, וכן, אם רצית פה קונטור, אז יכול להיות שאיבדתי אותו קצת, אבל... גם כך בחשבון שיש פה למטה את התמונה, אז נגיד הלבן הזה הוא לאו דווקא יותר בהיר, הוא פשוט לבן ברקע, אבל אני מבין מה אתה אומר. מצד שני זה גם שיטה שמאוד טובה בלמצוא קצוות, אז אני לא יודעת כמה הקצוות האלה הם משמעותיים. יש למספרים משמעות בתור עצמם? כלומר, threshold של מעל חצי או מעל אחד? לא, כי... אז זאת הנקודה שלא. כי קרס ביז עושים נרמול מתיחה, ואחרי זה גם ה-IM show גם עושה נרמול מתיחה. אז לא. ואפשר לחשוב איך אפשר ללכת למקור, ואולי לשלב משהו מההסתברויות. אז... אבל שנייה, בואו נתקדם קצת. אז זה היה לסמן את הכבשים. עכשיו, אתם זוכרים בהתחלה שעשינו את המפה, איפה זה היה? הנה. קיבלנו Irish Wolfhound, זה היה 22%, זה הכי חזק, אוקיי? יאללה, בואו נעשה לסמן את Irish Wolfhound. אז אני עושה גרדקאם עם קלאס של Irish Wolfhound ואני מקווה שאתם מריצים איתי ומה מקבלים? טוב, בואו נתעלם רגע מהבורדר קולי. ה-Irish Wolfhound, שזה כלב וזה התוצאה הכי חזקה, הוא בעצם מסמן את הכבש. כאילו, רגע, מה? זה כאילו... זה לא right for the right reasons. אז עשיתי גוגל על Irish Wolfhound, וככה נראה Irish Wolfhound. ואני יכול להבין למה הוא חשב שאולי כבש זה Irish Wolfhound. אז השיטת ויזואליזציה הזאת בעצם לימדה אותי, ואני מזכיר, זו לא תמונה טובה, יש פה יותר מדי קלאסים, אבל היא בעצם לימדה אותי שראיתי את זה בהתחלה, יצא כלב, אמרתי סבבה, הוא מזהה כלבים, אבל הוא בעצם מסתכל בכלל על השיפ. בתור Irish Wolfhound, זה the real Irish Wolfhound. אולי השיפ זה הקונטקסט, בדרך כלל יש כבשים ליד ה-Irish...
אוקיי, זה משהו שלא חשבתי עליו, אתה טוען שזה סוג של כלב ששומר על כבשים, אני יודע שזה משהו בעוד אוקולי. אני לא יודע, אני אומר אולי. אולי. בסדר, נבדוק את זה. איך השם של זה שוב? Irish Wolfhound. אבל דווקא בורדר קולי, הוא מסמן את הבורדר קולי, ובורדר קולי זה גם, זה כן כלב ששומר על כבשים, אז לא יודע. בכל מקרה, טוב, בואו נעשה ספיישיפ. אז דיברנו על זה שיש את הנורמליזציה התפוקה הזאת, ואם נעשה ספיישיפ, שזה לא מופיע, נקבל תוצאות שהן מוטעות. אז זה משהו שצריך לזכור. אתם רואים, זה לא ספיישיפ וזה לא ספיישיפ, ואני לא יודע מה הוא שמר לי את הקולאב הזה, אבל יש לי פה קולאב סודי, שרצתי מאוד מועד, ואם מסתכלים פה על ספיישיפ, לא יודע איפה נעלם ספיישיפ, הנה, ספייש שאטל, אם מסתכלים על ההסתברויות, אז רואים 0.0000, בסדר? אין פה ספייש שאטל. אם מישהו היה מאוד רוצה להיות ריגורוזי, הוא היה יכול לרקול את זה בהסתברות, ולא היה מקבלים את כל השטויות האלה. אז זה נקודה לזכור, אפשר גם לעשות דיש וושר, אם רוצים. ולראות שהוא גם נותן שטויות במקרה של דישוושר. ואז היה את מישהו שאל על, אם הבנתי נכון, לראות דווקא את האפקט ההפוך. ויש אופציה שנקראת grad modifier של negate, ועכשיו הוא דווקא יעשה לנו highlight לאזורים לא שמחזקים את הקלאס, לאזורים שמחלישים את הקלאס. אז אני עושה עכשיו negate לבורדר קולי עם גרדקאם, וזה די נחמד. די נחמד שכאן לא קיבלנו כלום, כאילו הכל זה בורדר קולי, וכאן הוא סימן דווקא את הכבש בתור הנגייט. זה די נחמד, אפשר לעשות אותו דבר לשיפ, לרם. ובואו נריץ גם את הספייס שאטל כבר, שיהיה לנו את הנגייט של הספייס שאטל. אז האזור שהוא אומר שזה לא רם, אז כאן הוא מסמן את הכלב, כאן לצערי הוא תפס רק את הפינה של התמונה, וכאן הוא גם מסמן אוזן של הכלב, אבל עוד פעם, זה צריך להיזהר עם הדברים האלה, אפשר להסתכל מה הסיכוי שיש פה רם, ואולי בכלל אין טעם להריץ את השיטה הזאת על דברים שלו בתמונה. וזה למה הוא חושב שזה לא ספייס שאטל. זה נחמד שהוא סימן פה כזה אזור מפושט כזה, אבל לא יודע כמה משמעות יש לזה. השיטה האחרונה זה המכפלה של guided backprop וגרדקאם. אני מזהיר שבקרס ויז הם עשו abuse והם קוראים לגיידד גרדקאם למשהו אחר, אבל אם נתעלם מהטרמינולוגיה של קרס ויז, ונעשה כמו במאמר את המכפלה, ושמתי את זה בתור המתודה שנקראת סל כפול קאם, סליינסי כפול גרדקאם, אז זה אמור לתת לנו את ה-best of both worlds. אני מזכיר, זה הרזולוציה הגבוהה שמקבלים מה-guided עם הסמנטיקה הרלוונטית שבוחרת את הקלאסים שמקבלים מה-gradcam. אז זה שילוב של שתי השיטות, ואתם רואים, הוא עוזר לנו, רואים את זה הכי חזק כאן. כלומר, אם בהתחלה אתם זוכרים, הוא סימן לנו גם את הכבשים וגם את הבן אדם, לא, רואים את העכבר שלי בכלל? אז עכשיו הוא נתן לנו את הקונטור של הכלב, שהוא ברזולוציה גבוהה, אבל בעיקר רק אותו, בלי יותר מדי זבל כאן. אז זה שילוב של שתי השיטות, אפשר לעשות את זה גם לרם כפול, לכבשים, את האחד כפול השני. ובאופן דומה, טוב, כאן מקבלים שטויות, אבל כאן מקבלים את הקונטור, או סוג של קונטור של הכבשים.
בסדר? אז זה השילוב של שתי השיטות. עכשיו אני חוזר, שיטות הן נורא בסיסיות, ויש דברים הרבה יותר מתוחכמים מאז, אבל אם אתם רוצים להתחיל, אז זה דרך ממש קלה להתחיל, ואם יש לכם קרס, אז אתם, המודל שלכם בקרס, אתם יכולים לטעון את המודל שלכם כאן, ואם לא, עדיין אפשר לשחק עם דאטה שלכם. אז מה שאני מציע בתור תרגיל, בואו נראה מה השעה, אפשר לקחת לזה, זה, לא יודע, אני רואה איך תהיו, איך תשתתפו, אבל אני אקח לזה איזה 7-10 דקות. אז יש פה כל מיני דברים מעניינים שאפשר לעשות. אפשר למשל לחשוב על איך לשלב את ההסתברות בתוצאה, כדי להעיף דברים לא רלוונטיים. אפשר אולי להסתכל על קלאס אחר של כלבים, ולנסות לראות אם יש כלב אופייני שהוא מזהה לו דברים אחרים ביחס לבורדר קולי, ואיך שהוא עוזר לנו לקבל החלטה יותר מושכלת אם זה בורדר קולי או כלב אחר. ואפשר סתם להוסיף דאטה שלכם, שאתם חושבים שאולי יש לו משהו רלוונטי באימג'נט, ולראות איך זה נראה על תמונות מצחיקות שלכם. אז בואו ניקח לזה כמה דקות, נראה באמת שאנשים רוצים לעבוד, ואם יש מישהו שמתנדב אפילו בלייב, זה הכי טוב לשתף מסך ולהראות לנו איך הוא מריץ את זה על דאטה שלו, אז אני מאוד אשמח, וזה גם יהיה הזדמנות שהוא לעבור אם יש שאלות. אז בואו ניקח כזה 5 דקות לשחק, ואז נראה מה מצבכם. אז עד 8:30. יש? סבבה? יש שאלות בצ'אט. בסדר, אז אני אתחיל מהשאלות בצ'אט. רפאל, אני לא מבין את התועלת, שלא סימן לי שאלה, אני לא יודע על מה אתה שואל, כי דיברתי מאז מלא. וגם גיא. אותו דבר, או אולי הגבת עם משהו אחר. בקיצור, זה out of context, אז אתם מוזמנים לפתוח מיקרופון ולשאול עכשיו. אם יוצא שכשעשית בדיקה לספייס שאטל, אז הוא מראה דברים שהם אין להם קשר, אפילו נקרא לזה נסיבתי בתמונה, אז למה בכל זאת הוא כן מסמן משהו? זה לא הצלחתי להבין. זה כזה אידיוסינקרוניטי של ספרה שמשתמש בה, שהיא תמיד מותחת את הגרדיאנטים מן 0 ל-1, וגם למעשה ה-IM show של OpenCV, שאתה משתמש בקולור מאפ, הוא גם עושה מתיחה כזאת. אז זה משהו שפשוט קורה בחבילות שאני משתמש בהן, והטענה שלי היא שהרבה פעמים אנשים לא מודעים לזה כשעובדים עם זה as is. ומה שניסיתי להראות כאן זה איך להכניס כל מיני פרקטיקות לעשות את זה גם בצורה יותר מושכלת, וגם לאיזה בעיות מהסוג הזה צריך לשים לב. רגע, אם אתה בעצם היית עושה שלב מקדים של לשים איזשהו, אני מתאר את זה ציורית, שם איזשהו threshold מינימלי, שאתה אומר, אני לא אעבור אותו, אם אני לא אעבור אותו, אל תציג כלום. למשל, בואו, אתה מוזמן עכשיו לשחק עם זה, יש כמה דרכים לעשות את זה, ונשמח לראות את הדרך שאתה חושב עליה. אני, כאילו, מבחינת המאפיינים, נגיד, של ספייס שאטל, לצורך העניין יש שם, נגיד, קווים יותר חדים מאשר דמות של כלב שיש לה קווים יותר מעוגלים, נגיד. זה לא מדויק, אבל הבנת את רוח הדברים. אני לא בטוח שבנת רוח הדברים, אבל נשתף שוב את המסך. יש פה קולאב אחר, שמישהו עשה, תתעלמו מהכלב האחר, שהדפסתי פשוט את הפרובביליטי של אותו דבר, של אותו קלאס שאני מבקש לראות. ואתה יכול לראות שבעוד שהפרובביליטי של בורדר קולי, כמו שכבר ראינו, הוא מאוד גבוה, אז נגיד ספייס שאטל הוא מאוד מאוד נמוך, או כלב אחר שלא בתמונה הוא מאוד מאוד in a dishwasher, אוקיי? אז הפרובביליטי שלו הוא מאוד נמוך, אז אולי מראש
אתה יכול להחליט שאם הפרובביליטי הוא כזה קטן, אל תעשה את התרגיל הזה. זו שיטה נגיד נורא... או שכמו שעשית בעצם, או שעשית, כמו שעשית בלייר האחרון, שהורדת את ה... ששיחקת עם האלפא והעלמת את הרקע, אז אולי שיש, שתהיה מכפלה על עוצמת הבהירות של הצבע, עד כדי מצב שאם הפרובביליטי הוא נמוך, אז הוא מעלים בעצם את הצבעים. לגמרי, כן, כן. אז, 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 אז אפשר לעשות את זה. אני רק אומר שזה פרקטיקה שבדרך כלל לא עושים, ואז מה קורה? יש מאמר ומראים דברים מגניבים, ואז מישהו מממש את זה, ובמאמר אין את הנקודות הפרקטיות האלה תמיד, ואז זה יכול מאוד להטעות אנשים. ואני מנסה להראות כאן איך אפשר קצת להשתלט על זה, כי זה עדיין יכול לתת תועלת, אבל צריך להיזהר. יכול להיות שאם הייתי עושה את זה ברקע, אז הנקודה הזאת הייתה פחות ברורה. אז השארתי את זה כאן כזה אקספיציטי. אבל ברגע שאתה מדפיס למשל את ההסתברות, אתה מיד רואה את זה. טוב, אז ניקח פה עוד איזה דקה-שתיים, ואז נראה מה מצבכם. טוב, סגרתי קצת אורות מסנזרים. אז יש מתנדבת או מתנדב אמיצים שמוכנים לשתף מסך ולהראות לנו קצת מה הם עשו, ונעבור על זה אולי עוד פעם ביחד? טוב, דורון ולצור. כן, אני נכנסתי מאוחר, אז רק רציתי את הקולאפ שלך. טוב, אז יצחק. טוב, זה לא חובה, כאילו, אפשר להמשיך הלאה. אבל אני חושב שזו הזדמנות... אני חושב שזו הזדמנות טובה, כי זה סך הכל זה טמפלייט שניסיתי לעשות אותו כזה מאוד שמיש, קצת פדגוגי, אבל אם אתם עובדים עם קרס ומודלים של זיהוי תמונה, אתם יכולים לדחוף לשם מחר את המודל שלכם, אולי תצטרכו טיפה לעשות כל מיני הקינג, אבל אם זה מודל פשוט, אז out of the box אתם יכולים להפעיל את זה, או אם יש לכם סתם דאטה, ואתם רוצים להריץ מודל שאומן על אימג'נט סטנדרטי, אז זה גם יכול לעבוד. אז אני חושב שזה טמפלייט נחמד לצאת איתו, וזו הזדמנות טובה לשחק עם זה. אז אם יש מישהו שרוצה להראות לנו, לעבור על זה ביחד, לשאול עוד שאלות תוך כדי, אז היא הזדמנות, אם לא, אז נמשיך הלאה. עשיתי את זה לעשות את ה... כאילו להשוות בין התמונות של של הקולי להאונד, והאיר שם, ולא כזה הצלחתי להבין איך עושים, כאילו להשוות כזה בין הזיהויים של שניהם, ואז אולי ליצור כזה. רוצה, אני לא יודע מי מדברת, אבל את רוצה לשתף איתנו את המסך? לא ממש הצלחתי את זה, אני לא אשמח לראות איך עושים את זה. אז אני אשמח להראות על המסך שלך. זה גם יעזור לי, תוכלי להצביע לי בדיוק למה את מתכוונת. אם את מסכימה, אם לא, אז לא חובה. אני מעדיפה שלא כרגע, תודה. בסדר.
אז את רוצה שוב לשאול את השאלה שאני אנסה להבין? אני חושב כאילו נניח להבדיל בין שני סוגים של כלבים ספציפיים, בין שני כלבים ספציפיים. אז במקרה הכינותי מראש, זה כאילו היה אמור להיות רגיל, אבל שמתי פה כלב דלמית, באמת היא לא כזה התלהבתי מהתוצאות, אבל בואו נסתכל עליהם ביחד. אז נגיד בורדר קולי בשיטה של גרדקאם, שזו השיטה שרלוונטי להבדיל בין קלאסים, אז הוא כן תופס פה את הדלמית, שזה קצת מאפן, אבל אני מזכיר שיש פה, אז כן, זה קלאס בורדר קולי, יש פה את המתיחה הזאת, והדלמית כאן הוא באמת, הסיכוי שלו הוא זניח, אז אוקיי, בואו לא נעשה את זה, אז בואו נעשה, פשוט נבקש את הקלאס של הדלמית, לא יודע אם יש לי את זה כאן, אוקיי, בואו נעשה גרדקאם עם הדלמישן, נתעלם מהבורדר קולי, כי עוד פעם, אין פה דלמישן, סיכוי מאוד נמוך, וכאן זה 100% דלמישן, והוא מתמקד בעיניים. אני נורא רציתי לראות שהוא כזה מתמקד בכל הכתמים השחורים, זה הייתה כזה הפנטזיה שלי שעשיתי את זה, אבל זה לא בדיוק קרה. יכול להיות שאם אני עוד אעשה עוד קליפינג, אולי כן יהיה אפשר לראות את זה, הנה כאן, היה פה מישהו קודם שאמר שאני דווקא מעיף דברים רלוונטיים, אז כאן אולי כן קצת אפשר לראות שהוא מסתכל על האזורים האלו. אפשר גם להסתכל בשיטה, בואו נסתכל בשיטה האחרונה, שכאילו משלבת את שניהם, ואפשר פה קצת לראות שהוא תופס כתמים, זה דווקא נחמד. זה כזה עדות לא חזקה, אבל זה נחמד. אז זה למשל, זה מה שהתכוונתי, שרציתי לראות נגיד שבדלמישן הוא מסתכל על הכתמים ובבורדר קולי מסתכל על האוזניים. אבל זה, אתם רואים, זה לא תמיד עובד כזה מספיק טוב בשביל הדבר הזה. אם תמצאו דוגמה יותר טובה, אני אשמח אם תגידו לי. טוב, אז בואו נמשיך במצגת. אז צריך להחליף מסך. טוב, אז עשינו את ההנזון, לא נשאר לנו עוד הרבה. Embedding visualization, אז הרעיון הוא שעד עכשיו הסתכלנו על שכבות מרחביות, אבל אחרי זה עושים flattening, ומקבלים וקטור, ואז עושים עליו לפעמים fully connected'ים, והקטע שהייצוג הזה בסוף של הרשת לפני ה-classifier, זה איזשהו בעצם ייצוג של הטרנספורמציה של הדאטה לאיזשהו ייצוג בממד גבוה, ואחרי זה יש classifier, אבל לפעמים פשוט לוקחים את הייצוג הזה ומשתמשים בו למשימות אחרות. והייצוג הזה הוא כאילו אמור להיות סמנטי. בעצם ככל שמתקדמים ברשת, עוברים מהממד המרחבי לאיזשהו ממד מתמטי בשאיפה שמייצג את תופס את הסמנטיקה של הדאטה, את הפיצ'רים של הדאטה. עכשיו זה, נגיד, זה לפעמים מאות או אלפים של ממדים, ואז קצת קשה, אם רוצים לראות את זה איכשהו, אנחנו לא יודעים לראות יותר משניים או שלושה ממדים, צריך לחשוב איך להוריד ממד. עכשיו, אתם מכירים PCA, ו-PCA זה שיטה לינארית, וגם יש מקבילות לא לינאריות, קוראים לזה לפעמים non-linear dimensional reduction או manifold learning, והרעיון הוא כזה, עכשיו בשביל להדגים את הרעיון, אני ארד כאילו מ-3D ל-2D, כדי שיהיה קל לראות. אז זה מתוך Cyclic Learn, אז יש פה איזו יריעה בצורה של S דו-ממדי כזה, שמשוקן בתוך ממד תלת-ממדי, והתרגיל הוא עכשיו בוא נטיל אותו לממד, לשני ממדים, למשהו שטוח.
אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה שמשמרת משהו, ספציפית שמשמרת את הגיאומטריה הלוקלית על העירייה הזאת. עכשיו, אם אני רוצה ללכת מאדום לצהוב, אני רוצה ללכת מאדום לצהוב, ואני נמלה בלי כנפיים שחיה על האס הזה, אני לא יכול לעוף, אני צריך ללכת בדרך הארוכה. אוקיי? ואני רוצה את הגיאומטריה הזאת, את הסטרקצ'ר המקומי הזה, לשמר גם ב-2D. אז כשאני אבוא ואני רוצה לשטח את האס הזה, אני אפשר לעשות את זה בכל מיני צורות, אז הטענה שלי שנגיד ה-MDS הוא לא עובד טוב, כי עדיין אני אחשוב שאני יכול לעבור מכאן לכאן, אני רוצה שאני חייב ללכת, ובאלה שמותחים את זה, את משטחים את זה בצורה כזאת יפה, ספציפית ב-TSNE, אתם רואים, חייבים ללכת מהאדום לצהוב דרך הכתום. אז זו התכונה שאני רוצה בין השאר לשמר בהורדת ממד, אוקיי? ואז יש כל מיני שיטות לעשות את זה, והשיטה אחת הכי פופולריות נקראת TSNE, וכאן אנחנו רואים TSNE של אמניסט, וזה אבל סופרוויז, זה יודעים כאילו מה הלייבלים, ואחרי זה צובעים כל לייבל בצבע שלו, אבל בעצם מה שרואים כאן זה איך המודל למד איזשהו אמבדינג, ואיך יש הפרדה בין הקלאסים, כי ה-TSNE לא יודע שזה קלאסים שונים, זה רק צביעה בדיעבד. וה-TSNE זה אחת השיטות הכי פופולריות עד היום, אבל מה? הוא אומנם משמר מרחקים לוקליים, שזו הייתה הדרישה, אבל הוא לא משמר מרחקים גלובליים. זה סוג של איזה רילקסיישן כזה, ויצא שהאדום כזה קרוב לכחול, אבל זה לא אומר כלום, זה לא אומר שהוא יותר קרוב לכחול מאשר לכתום. אז אי אפשר להסיק מזה מסקנות לגבי דברים רחוקים אחד מהשני. עוד בעיה שיש, אני עושה את זה לדאטה מסוים, אני רוצה אחרי זה להטיל איזה דאטה חדש, זה גם לא נתמך בשיטה המקורית, והיא מאוד איטית, אבל היא עדיין מאוד פופולרית. שיטה שהיא כזה ה-new kid on the block, כבר שנתיים, זה U-map, וזו שיטה שאמורה להיות ממש מגניבה, משמרת מרחקים לוקליים, משמרת גלובלי, כלומר כאן יש משמעות למרחק בין שני קלסטרים קרובים או רחוקים, אולי בדמיון של הספרות שמייצגים, אפשר להטיל דאטה חדש, היא הרבה יותר מהירה, התוצאות הן הרבה יותר רובוסטיות ומשתחזרות מריצה לריצה. אני בזמנו, היה לי קצת בעיות איתה, אבל באמת היא הייתה אז מאוד צעירה, ואם אתם עושים משהו כזה היום, שווה לנסות U-map, זה כאילו הדבר הכי מגניב. אוקיי? דוגמאות עולם אמת. אז זה מעבודה עם ג'ין טולס. אז יש לי פה קלאסיפייר שמזהה פתוגנים, ורצתי על האמבדינג שנלמד TSNE. אז זה מה שקיבלתי. מה אפשר ללמוד מזה? לא הרבה. נכון, לא רואים פה כלום. אבל יש לי את הלייבלים, אז בואו נוסיף חזרה את הלייבלים. עוד פעם, TSNE לא רואה את הלייבלים, אבל הוספנו אותם עכשיו, אז כל צבע זה פתוגן. אם לדייק, צבע זה בעצם פתוגן בשימוש במדלל מסוים. אז מה רואים כאן? קודם כל רואים פה שיש הפרדה לא רעה בין הקלאסים, זה לא חובה אגב, אבל זה נחמד, זה אומר שהקלאסיפייר מצליח לעשות את העבודה שלו. יש בו קצת אזורים כזה של confusion, סימנתי כזה אחד מהם כאן, אני מניח שגם הייתי יכול לראות את זה בשעות אחרות, אבל זה די קופץ לעין, אני אולי זה מצביע על טעות בלייבלים שיש. הדבר הכי נחמד כאן אבל, ולא טריוויאלי, זה הדבר הבא. בעצם יש לי כמה פתוגנים, אבל יש לי לחלק מהם דגימות שלהם עם ממסים שונים. עכשיו, הצורה שבניתי את זה, זה כאילו יש shared representation, ואז יש classifier לכל מדלל בנפרד.
אבל נורא קיוויתי שהוא ילמד שפתוגן עם מדלל א' ואותו פתוגן עם מדלל ב', שהוא בעצם ילמד שזה אותו פתוגן. כי כנראה יש משהו דומה בגיאומטריה שלהם, למרות שהתמונה נראית אחרת. אני לא אצלח להביא גם את התמונות, לפעם הבאה. אז מה שרואים כאן זה בדיוק זה. האדום והכחול זה אותו פתוגן, אבל מדלל שונה, ורואים שיש פה איזה מיקסינג ביניהם, שקיוויתי שיהיה אותו. וגם הסגול והוורוד זה אותו פתוגן עם שתי מדללים שונים, וגם כאן קיוויתי שהוא ילמד ייצוג משותף שלהם, וזה שיש פה עירוב ביניהם נותן לי ביטחון שהוא לומד איפשהו ייצוג דומה עבורם. אז זה משהו מאוד נחמד ולא טריוויאלי שאפשר ללמוד מה-TSNE, וזה משהו שבאמת רץ כבר על, לא יודע, על כל הטסט או משהו כזה. בסדר? עוד מקום שיש אמבדינג זה למשל ב-Word2Vec, לא ניכנס ליותר מדי, בגדול הופכים מילים לווקטורים לפי המיקום של המילים השכנות, לפי הזהות של המילים השכנות שלהם במשפט, וברגע שמילים הם וקטורים אפשר לעשות עליהם אלגברה, וזה מעניין כי האלגברה הזאת מסתבר שאפשר לעשות איתה סמנטיקה מעניינת, כמו למשל מלך פחות אישה ועוד גבר זה מלכה, וזה כאילו מתקיים גם רעיונית אבל גם וקטורית, בסדר? אז זה Word2Vec, למי שלא מכיר, אפשר לעשות עם זה מלא דברים מגניבים. אבל תכף הראיתי לכם איזה כי להראות לכם עבודת אמנות שלי. אז טוב, עכשיו אני לא יודע איך משתיקים. בכל מקרה, אוקיי, אז יש פה ענן של מילים, והמילים האלה ב-Word2Vec הם 300 ממדיות, והייתי צריך להוריד אותם לשלושה ממדים, אבל רציתי לשמור על הקרבה של מילים רלוונטיות, ואז בניתי כזה כלי נגינה שאני כאילו מנגן על מילים, או עם היד שלי עם קינקט, או עם הקול שלי, אני יכול לקפוץ לאיזשהו אזור בענן, ולעשות סוג של כתיבה אסוציאטיבית כזאת, אם תרצו. והסיבה שאני מראה את זה, זה כי השתמשתי ב-TSNE בשביל לעשות את ההורדת ממד הזאת, אבל לשמר את הקרבה הסמנטית, אוקיי? אז זה דוגמה קצת יותר אומנותית, ויש פה קולאב בונוס, שלא נעשה אותו עכשיו, אתם מוזמנים להיכנס אליו. אם אתם יודעים, אז גאוסיאני מולטיווריאט בממד גבוה, בעצם נראים כמו סופ בבל, כלומר רוב המסה מתרכזת על ההייפרספיר, ולא בתוך ההייפרספיר, אלא רק על המעטפת, וזה משהו שלפעמים קשה להבין אותו, ויש פה כל הבונוס שאתם יכולים להריץ, ויש שם סליידר שאתם ממש יכולים לשחק, ולראות איפה מתרכזת המסה. וזה לא ממש קשור להרצאה, אבל זה קשור לויזואליזציה של ממד גבוה, אז מי שרוצה מוזמן לשחק עם זה אחרי זה. וזה ויזואליזציה של U-Map, שניתן לזה רגע לרוץ. ורואים פה בעצם ויזואליזציה שקשורה לפקטורים הראשונים של מספרים טבעיים. ואני לא לגמרי זוכר או הבנתי איך זה עובד, אבל זה ממש ממש יפה, וזה עם U-Map. ומי שרוצה אחרי זה יכול להסתכל. אז אם לסכם, אחזור להרכאה של התוצאה. כן, בבקשה, שאלה. יש שאלה? אני לא... לקרוא לך? כן, בבקשה. קודם כל, דורון אומרת שיומאפ קצת יותר איטי מ-TNSE. סליחה? דורון אומרת שיומאפ קצת יותר איטי מה-TSNE כנראה. שהיומאפ יותר איטי מ-TSNE? אין מצב.
כן, דורון, זה הטענה? בכל מקרה יש... טוב, אני לא יודע, יש אגב שיטות לעשות את זה בצורה פרמטרית, ללמוד כאילו מודל שיש TSNI פרמטרי כזה, אבל טוב, אני אשמח to follow up with you, זה מאוד שונה ממה שאני מכיר, אבל או שאני עושה TSNI לא נכון, או שאתה עושה יומאפ לא נכון, אבל בואו נקח את זה אופליין. והשאלה הארוכה, מה הסיבה לחשוב שזרוק עליו מתמונה עם אקטיבציה חזקה ויותר משמעותי? כן, הוויזואליזציה שעשיתי היא לא של אקטיביישן, אני הצגתי את זה בהתחלה בתור משהו שלא דיברנו עליו בהרצאה, אני הצגתי דברים שמבוססים על גרדיאנטים, על עושים כאילו שינוי בהם ורואים כמה זה משפיע בסוף, בארטפוט, או ברמת הקלאס או ברמה הכוללת. אבל ובשיטות של activation maximization, הדברים היפים האלה שראיתי בתחילת ההרצאה, באמת יש לפעמים שאלות של עד כמה זה רלוונטי. יש גם בניסויים בדסטיל, וגם יש שם איזה גיטאפ שעשה אור סופר בעקבות כפרויקט בעקבות קורס, אפשר לשחק ולהסתכל על אזורים שונים בתמונה, איזה אקטיבציות קשורות אליהם, אבל אני לא התעמקתי בזה ואני לא מומחה בשיטות האלו, אז אין לי כרגע מה להוסיף על זה, אם יש מישהו שכן שיחק אז מוזמן לקפוץ ולהגיד. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד לסיכום, ולחזור קצת לחלק הראשון של ההרצאה לגבי הנושא הפרקטי. אז מה שרואים פה בסרטונים, זה מצד שמאל טסלה, שזה נחשב אוטונומוס לבל 2 או 3, hands off או eyes off, ומצד ימין יש את הגוגל ויימו, שזה אוטונומוס לבל 4, mind off. משמאל הנהג יושב יד ההגה, הוא חייב, והוא יכול וצריך להתערב אם יהיה איזשהו מקרה חירום, ובצד ימין החבר'ה יושבים מאחורה, ואם יהיה מקרה חירום אין סיכוי שהם יספיקו בזמן לעבור קדימה או לתפוס את האמברקס, או לא יודע מה. טוב, את האמברקס כן אפשר, אני פעם הרמתי אמברקס מאחורה, אבל בכל מקרה, וזה שתי גישות קצת שונות, וכנראה שאנחנו היום איפשהו בהרבה דברים ב-2-3, והולכים לכיוון 4, אבל כשאני בונה היום מודלים, לפחות בנושא של מדיקל, אני אוהב לנסות למכור את זה כמטאפורה של הדשבורד, של הלוח מכוונים. המודלים שאני עושה הם לא טובים. יש בהם הרבה בעיות. יש בייסים, אתם יודעים, כל הבעיות שיש במודלים. ואני לא רוצה לתת מספר אחד, אני לא רוצה להגיד כן, לא. אני גם לא רוצה לתת שלוש צבעים, וגם לתת הסתברות זה לא תמיד מספיק. אני רוצה לתת insights, אני רוצה להראות פיצ'רים, אני רוצה להראות heatmaps, אני רוצה שהמודל יגיד או ייתן איזשהו הסבר, אפילו הכי פשטני, כמו שראיתי היום, למה הוא מקבל את ההחלטות שלו. ובמצב שאנחנו נמצאים בו היום, אני חושב שזה יותר חשוב בשביל שהדברים האלה באמת יהיו שימושיים, כי אני אתן מספר, המספר הזה הוא לא נכון, והוא לא יודע, אני אומר, טוב, הסיכוי הוא 70%. בסדר, אז לא יודע, מישהו אולי שעבד עם המערכת הרבה זמן, יקבל איזושהי אינטואיציה עם מה זה 70%, אם זה טוב, אם זה רע. ברגע שאני נותן קצת יותר, ואני חושף את מאחורי הקלעים, ואני גם נותן את הכבוד למומחה האנושי, שיש לו שיקולים משלו, אולי האיש הזה מסתכל יותר על הצבעים, והאיש הזה מסתכל יותר על הבהירות, והיא מסתכל יותר על הגיאומטריה. ואני נותן להם איזשהו, גם כלי תומך החלטה, וגם על הדרך אני גם עוזר להם לבנות ביטחון במודל שלי, כי אני מראה להם, תראו, המודל בסך הכל כן מסתכל על דברים רלוונטיים, וזה עוזר להם לעבוד ביחד.
בסופו של דבר זה הייבריד. כאילו, אולי יום אחד המחשבים יחליפו אותנו, אבל בזמן הקרוב זה הייבריד. וזה, אני חושב שזה הדרך הנכונה לעבוד עם הכלים האלו. זהו, יש פה מיליון לינקים, אני באמת הראיתי את הדברים הכי, הכי בנאליים, ויצאו מאז מלא שיטות חדשות ומלא ממומשים ובפייטוש ובטנזורפלו 2, ויש פה את כל הדברים שאני חושב שהם מעניינים או חשובים, וגם הדגשתי את הדברים היותר חשובים. וזהו, יש הכל במצגת של ה-1 ג'יגה שבלינק הזה, ואת הקולאבים, ואת הקונטקט שלי, וזהו, יש 5 דקות אם אתם רוצים עוד לשאול, לדבר, לבקר, או להראות דברים מגניבים. יש בקשה למצגת יותר קלה. אבל זה המאפיין שלי, שאני מעלה מצגות גדולות. אפשר לראות את זה כאילו, אולי בלי הסרטים ואנימציות בסלייטס, אבל זה כרגע המצגת. עומר, אתה יכול לעשות לי פול ריקווסטים, אתה עושה גרסה כזאת. עוד שאלות? לא עדיף להשתמש במשהו כמו שפלי לדברים אמיתיים יותר? יכול מאוד להיות. יש את... הנורא פופולריים זה כאילו, שתמיד מדברים עליהם בהרצאות שהן קצת יותר טכניות, זה ליים וזה שפ, ולא הגעתי לזה אף פעם. ויכול להיות מאוד שצריך. ספציפית בבעיות שלי, הרבה פעמים היה לי, נגיד בבעיות הרפואיות, היה לי הרבה קלאסים מאוד מאוד קטנים ומפוזרים, והייתי חייב משהו שעובד ברזולוציה ממש ממש גבוהה, אז זה לא כלב פה חתול שם, זה מלא מלא תאים קטנים, אז לא יצא לי להגיע לשיטות היותר מתוחכמות האלה. גם יש דברים, אני מניח, שמשלבים, כמו שקצת ראינו, אבל בהחלט, השלב הבא זה להסתכל על דברים יותר מורכבים, אבל זה הניסיון לעשות מבוא גם לתחום וגם לשיטות שהן היו השיטות הבסיסיות הראשונות. ושאלה נוספת, מה קורה אם יש לך פונקציות אקטיבציה שהן לא ליניאריות, שהן לא ריו או ליקי רליו? אז השיטות האלו, הרבה מהשיטות האלו כאילו מסתמכות על רלו, ואפילו אני חושב לפני זה היו מחליפים, אם היה סיגמואידים או טנגנטיישים ברלו, ואז כאילו בעיקר היו רלואים, אז כבר לא היה צריך לעשות את זה חוץ מלהעיף את הסופטמקס. וספציפית בפרמורק שעבדתי, כשהיה לי ליקי רלו, אז הייתי צריך לטפל בה, כי הפרמורק עצמו לא טיפל בה. אני לא בטוח לגמרי, עשיתי את זה בצורה מאוד פשטנית. יכול להיות שיש טיפול יותר ראוי לעשות לאקטיבציה הזאת, ואולי לאקטיבציה אחרות צריכים לעשות דברים אחרים, אבל זה כבר צריך להיכנס לזה יותר לטכני, כאילו גם מהצד הטכני של הפריימוורק, איך לגרום לזה לעבוד, אולי למרות שזה לא בדיוק מה שהתכוונו הכותבים, וגם אחרי זה אפשר להיכנס לאלגוריתם עצמו ולראות איפה אקטיבציה שונה, אולי דורשת הנחות שונות, שאת זה לא עשיתי. אז, אבל אם יש למישהו ניסיון עם אקטיבציות אחרות, אני אשמח לשמוע. עוד שאלות? אם יש לי שאלה גם כן לגבי ההסבור, כאילו לבקש מהאלגוריתמים בעצם, כאילו להסביר את ההחלטות שלהם, זה לא נורא נורא תלוי במודל הספציפי שאתה משתמש בו? כאילו בסוף של ה... כן, אבל מאיזה בחינה את שואלת? כאילו, אם אתה, לא יודע, משתמש בקאט בוסט, ברשת נוירונים,
האמת שאין לי ניסיון בספציפית ב... אלף כל, אני התמקדתי היום בשיטות שרלוונטיות לרשתות קונבולוציה 2D. אני, וגם ההיכרות שלי עם העולם הזה די מגיעה משם. בקיצור, אם היית מחליף VGG 16 ברזנט 50, כמה הדברים היו משתנים? קודם נסיים על השאלה הקודמת, אז הרבה מהשיטות האלה, אני חושב שאו שהן כאילו שיטות ויזואליות שיש אותן מרשתות קונבולוציה, והתחום השני זה באמת איך לאמן במקביל איזשהו עץ החלטה, או לבנות עץ החלטה שיעזור להסביר את ההחלטות כשזה מודלים אחרים או מידע טבולרי. אני לא מכיר אבל את הדברים האחרים. אם יש מישהו שמכיר אני אשמח לשמוע. לגבי איך זה יעבוד עם מודל אחר, האמת היא זה תרגיל מצוין, אפשר להוריד מודל אחר של קרס ולנסות, אני אולי אוסיף את זה למחברת. יש דרך כאילו להגיד לו במטריקה או משהו, כאילו לבקש ממנו לבצע אותה? יש דרך כאילו במטריקה עצמה להגיד לו, תנסה לבצע החלטות הגיוניות, כאילו שהסיבות יהיו הגיוניות, או לעשות לוס ספציפית שקשור לסיבות? אם את שואלת אם אפשר לכפות במטריקה איזשהו prior knowledge? אולי, כן, כאילו. טוב, זה נושא מאוד גדול וחשוב. אני נגיד הרבה פעמים יצא לי לעשות את זה בפוסט-פרוססינג. למשל, פעם היה לי סטארט-אפ שנקרא Flat Space, וכשקבענו אותו, אבל ניסינו לעשות, להפוך תוכניות דירה מתמונה לתוכנית וקטורית, והיה לנו מודל שעשה את זה ממש מגניב, וגם קצת היינו הראשונים שעשו כזה שירות שעובד בלייב, אבל לפעמים קיבלנו שהוא חזה שיש אסלה קטנה בתוך אסלה גדולה. עכשיו, זה דבר שידענו שאין אותו, אז בסופו של דבר, בפוסט-פרוסס הכנסנו כל מיני חוקים מאוד אלמנטריים, לוגיים של דברים של עד 10 שטויות. יש מאמר מעניין של חבר'ה מגוגל ישראל, של בדיוק מדבר על הדברים האלה, איך לדאוג שהמודל שלך לא יראה דברים שהם לגמרי שטויות, שאני חושב שזה משהו שלא מתחסים אליו בסוף. לא שמעתי. התכוונתי כאילו בשיקולים שהוא עושה, שאתה רואה על איזה דברים הוא נותן מידע חשוב, כמו שבדלמטים ציפית שהוא יעשה על הנקודות, יסתכל על הנקודות, אתה יכול להגיד לו ספציפית לעשות את זה. אז אוקיי, אז באמת מה שראינו היום זה איזושהי שיטה עדנית לעשות את זה, ואני חושב שזה חוזר לשאלה שכבר הייתה קודם, אולי אם יש איזושהי שיטה לשלב את זה במודל עצמו. אז אני מניח שכן, ראינו למשל דוגמאות שקשורות לאיך להשתמש בזה בשביל לעשות weak segmentation, weak supervised segmentation, ראינו בדוגמאות של attention, איך זה בא לידי ביטוי, ששם זה ממש חלק אינרנטי. אני מניח שהיו עבודות שניסו איכשהו עם heatmap לעשות משהו, אבל לא, אני לא מכיר משהו כזה מאוד מקובל, אבל זה מעניין לחפש, ואני אחפש, ואם יעד קצי, אני גם אשמח לשמוע. של הוויזואל, של התמונות, זה כאילו אולי להשתמש במולטיטאסק כזה, ולהגיד לו, כאילו סוג של לכפות אליו ידע קודם כזה. אני לא יודעת כמה זה רלוונטי אבת לתמונות. אוקיי, זה כאילו נשמע... נשמע מאוד מעניין. צריך להיזהר עם השיטות האלה, כלומר, אם אני לא יודע שהשיטה הזאת של הוויזואליזציה, שהיא מאוד מתאימה לטאסק שלי ושהיא מאוד מתאימה למודל שלי ולהנחות, אז הייתי מאוד נזהר לפני שאני מכניס אותה להולי גריאל של המודל עצמו, וזה מאוד נחמד שהדברים האלה יכולים לעבוד בדיעבד, גם אם הם פחות אולי עובדים טוב. אבל זה נקודה מעניינת, אני מניח שיש דברים כאלה, אני לא עולה לי כרגע, אבל...
יש שאלה בצ'אט, לקרוא לך? שאלה בצ'אט, אז נסיים נראה לי. מתוד ל-3D קונז, שאלה מצוינת שגם מאוד מעניינת אותי בימים האלו, אם אתה תמצא אז תגיד לי גם. השאלה השנייה, are the good famous methods to convert the saliency attention maps to objects? לא בטוח שהבנתי, אתה רוצה לשאול עומר? זה הכל? כן, אנחנו ראינו במהלך הדוגמאות שלמשל הבורדר קולי התמקדו באוזניים. אז במקום שנסתכל על התמונה ונראה שזה על האוזניים, שכבר לעשות שלב אחד נוסף ולהגיד, זיהיתי את הבורדר קולי על ידי להסתכל על אוזניים. זה שאלה מעניינת. מאוד אפילו, אני לא חושב שבאימג'נט יש לו את המושג של אוזניים, אבל אולי יש איזה דרך למצוא את זה מחפיפה בקלאסים שונים. אז אני לא מכיר, אבל אני כן, יש עבודה, אני לא זוכר, יש שם אפילו מצב שזה של ישראלים, או בטח היו כמה עבודות כאלה שהסתכלו על הנושא של מתי הוא מתמקד באובייקט, מתי הוא מתמקד בקונטקסט, כלומר נגיד, זה אכבר, הרבה פעמים בגלל שאכבר שמחשב, כי יש ליד מקלדת. ואז בהקשר הזה הם יודעים ללמוד על תלות בין אובייקטים ועל החשיבות שלהם במשימות של זיהוי. אז כן יש דברים כאלה, אבל אני מניח שזה באמת יותר ברמת האובייקטים ולא ברמת הפארטס, כי פשוט יש לנו פחות דטקטורים שעובדים ברמה של הפארטס. אולי בדברים שכבר קשורים ל-human body segmentation ו-fashion, אז אולי שם אפשר יותר לראות את הדברים האלו. גם, אם תמצא, אז נשמח אם תשלח לי. תודה. טוב, אז תודה רבה. תודה רבה לך. אם זה נושאים שמעניינים אתכם, אני אשמח להמשיך את הדיון, ומוזמנים לעקוב בפייסבוק, אני עושה הרבה הרצאות וסדנאות, ויש החודש הזה עוד איזה 9 הרצאות וסדנאות, וספציפית בנושא של אבטארים, ואיך לעשות לייב דיפ פייק בקולאב, אז מוזמנים לעקוב בפייס, ותודה רבה, תודה רבה.